אני הפסקתי לעשות פתיחים וכאלה. כן, למה? לא יודע, זה מיותר, אחי. זה מיותר, אבל... מה, איזה פתיח היית עושה? לא יודע, אחי. נראה לי סתם. אבל מה כן נכיר לחבר'ה בבית? יונתן הרינג פה איתי, סטנדאפיסט, איש יקר. יש עוד טייטלים? אני, קשה לי לקרוא לעצמי סטנדאפיסט, כאילו לפי ההגדרה היבשה. אני מקווה לעסוק בסטנדאפ בעתיד. כרגע אני מופיע עם בן בהרבה במות פתוחות, אבל אני מאוד מאוד אוהב סטנדאפ, שינה לי את החיים, ונהנה מזה ממש. יפה. וואלה, מגניב, אתה רוצה, תראה, מקודם סיפרת לי קצת על זה שלמדת משחק וזה, אולי תספר גם לחבר'ה בבית. כן. אני, וואלה, הגעתי לסטנדאפ במשחק, למדתי שנה וחצי כמעט בכל מיני סדנאות, ופשוט ראיתי שהחלק של הדרמה הוא לא מדבר אליי, כאילו לא מדבר אליי, וגם אחד המורים שלי אמר לי שאני חייב להתחיל, כאילו תמיד לקחתי את זה לקומדיה, כל תרגיל שנתנו לי, הייתי עושה ממנו כזה בדיחה, וכי שם זה הרגיש לי הקומפורט זון שלי, אולי זה גם משהו שפחדתי לחשוף את הרגשות יותר מדי, ואז החלטתי, כאילו בשנייה שעליתי לבמה פתוחה ראשונה, הבנתי שאת המשחק אני אניח בצד ואני אתעסק רק בסטנדאפ, כי זה באמת אין על זה, כאילו אין על זה. הופעתי ברמה הפתוחה של היהודה פעם ראשונה בראשון, מי שמכיר. גם אני הייתה פעם ראשונה שלי. כן. היה שם מדהים, אחי. כן, נדב הוא נותן צ'אנסים לאנשים. כן, בטח. היה שם חגיגה. אני ממש, ממש אהבתי את המקום הזה. וזהו, מאז זה חיידק, כאילו ברגע, אני חושב שהסיבה שהמשכתי לעשות סטנדאפ זה כאילו שהלך לי בפעם הראשונות, למרות שלא היה לי מושג מה אני עושה, כי יש הרבה, בהתחלה בסטנדאפ יש הרבה קטעים שאתה רואה סטנדאפיסטים שעולים איתך על הבמה, ואתה מבין שהקטע שהם כתבו זה קטע שהם בראש שלהם היו בטוחים שהוא מצחיק. עכשיו, גם לי יש פאנצ'ים כאלה, והורדתי אותם אחרי שקיבלתי פידבק כאילו מסטנדאפיסטים רציניים ומהחברים של הסטנדאפ, שזה שזה בראש שלך מצחיק, לאו דווקא אומר שזה מצחיק את הקהל הרחב. ואני אומר את זה לצערי כרגע, עכשיו אני מתמקד בנטו להיות מצחיק ולא בלהיות יונתן על הבמה. שזה הרמה הכי גבוהה של סטנדאפ, כאילו... אם תראו את שחר ותראו עוד סטנדאפיסטים כאלה שהם כבר לא צריכים לעשות הרבה, הם צריכים להיות עצמם על הבמה והם מצחיקים, אז בהתחלה זה לא עובד ככה. יש הרבה זמן ומצפים לך שתהיה מצחיק כאילו, ורוצים לראות שאתה מצליח להביא אותם בבדיחות, ואחרי זה האותנטיות מגיעה. שיש לך דקות, שיש לך זמן, אז אחרי זה האותנטיות מגיעה, לדעתי. אני ממש מסכים איתך, אני מרגיש שעד עכשיו אני די, באמת כאילו התמקדתי בלהצחיק, ועכשיו אני כאילו יותר חושב, ממש כאילו מעבר, האם לעשות דברים גסים, יותר, פחות, הומור שחור, לא יודע, כאילו דברים שכאילו באמת אני חושב לעומק, האם סתם ניסיתי לזעזע או להצחיק, או שזה באמת אני. וכאילו פתאום אני מתחיל לכתוב קטעים ארוכים ממש, כאילו ממש של סיפורים על החיים שלי, שלא היה לי את זה. שפתאום אני רואה שזה הרבה יותר קשה מסתם לכתוב איזה משהו עם כמה פאנצ'ים, כאילו משהו נחמד כזה, אתה יודע. וסתם דוגמה, אחד הקטעים החדשים שלי, ככה סתם לסבר את האוזן, יש לי קטע על זה שבגן לימדו אותי שבאנו מהקופים. ובאתי ואמרתי את זה לאבא שלי, אני אפילו לא זוכר את זה, הוא תמיד אומר לי שזה משהו שהיה. אני לא זוכר את זה שזה קורה, שאני אומר לו את זה. ובסוף הוא רשם אותי לבית ספר דתי. כי הוא נלחץ. מזה? כן, וואי, מה קופים, מה אמרו לך? אתה יודע, אבא שלי כזה של פעם. חזק. זה מצחיק. אז עשיתי על זה קטע שלם. זה מצחיק ממש. של כאילו אני מדבר כילד תמים בן 5, שמה, אבל אבא, אנחנו ככה, והנה זה קופים ככה, וכל מיני דברים כאלה. בינתיים הוא סבבה, אבל קשה מאוד. פתאום זה ממש קטע של איזה 2-3 דקות שלמות, רק על השטות הזאת, כאילו. קשה לפצח. קשה לפצח סיטואציות שיש לך בחיים,
לפנצ'ץ' אותם, שיתאימו לקהל רחב, שיהיה להם מכנה משותף מספיק, כדי שאתה תעלה על הבמה ותגיד את זה, וזה יצחוף צחוק נורא נורא גדול. כן. ואתה רוצה להיות אמיתי, אבל מצד שני אתה כן רוצה, אין מה לעשות, זה ממכר כאילו צחוק של קהל, וזה הקונפליקט נראה לי הכי גדול שאני חווה כאילו עם הסטנדאפ. אני יודע שיש לי הרבה דברים להגיד, כאילו הרבה דברים להגיד על דברים שחוויתי, והם לא מצחיקים, כאילו הם לא מצחיקים, כי אצלי אולי בראש זה מצחיק, אני חוויתי את הסיטואציה בצורה מצחיקה, ואז הכתיבה, כאילו האתגר שלי בכתיבה הוא לפרק את זה, לפרק, להביא את החיים שלי על הנייר בצורה מצחיקה. אבל זה הכל, אחי, הכל בחיים שלנו ושל כולם, זה מצחיק ולא מצחיק בו זמנית, זה נטו איך אתה מגיש את זה. נכון. אתה מבין? וזה משהו שנגיד, אני לאחרונה מנסה בשביל לאתגר אותי ובשביל, תכלס גם זה, אני שם לב שזה הבדיחות הכי חזקות שלי לאחרונה, בדיחות שכתבתי ממש לאחרונה, כי הן פתאום ממש עמוקות, הן על דברים שבאמת כואבים לי, או על דברים שבאמת חוויתי. נכון. אז יש להם בסיס מאוד עמוק, ואני נטו מגיש את זה עם פאנצ'ים וכתיבה. ובמקרה אתה מזכיר לי, אתמול ראיתי את עוד פעם, את הספיישל של ארי שפיר, אתה מכיר ארי שפיר? לא שמעתי עליו. אז מאוד ישראלי. הוא יהודי אמריקאי. אוקיי. שהיה... מה זה, נטפליקס? לא, ביוטיוב יש את זה בכלל. יוטיוב, אוקיי. והוא היה תלמיד ישיבה, הוא ממש בא מבית דתי, וממש כאילו, אתה יודע, הוא מסתלבט על זה ועושה עם זה, וממש צוחק על זה. ההתחלה שלו, אני הבנתי מה זה רמה גבוהה, אחי. תחילת הספיישל זה, לא יודע, זה 4 מילים פאנץ', 6 מילים פאנץ', טה, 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 הכי מוגזם, אני אומר לך, ככה איזה 20-30 פאנצ'ים. הוא בנה את זה כאילו, של לתת את הדברים בהתחלה, כדי שהוא יוכל לדבר אחרי זה יותר ארוך. בדיוק, בדיוק, עשה את זה כל כך יפה, אחי. לבנות הופעה זאת אומנות, אחי, גם לבנות 5 דקות זאת אומנות. אתה צריך לדעת איפה לשים את החזקים שלך, איפה לא, זה חשוב ממש על במה. אני אוהב בסטנדאפ ש... וואי, זה נהיה שיחה יותר מדי על סטנדאפ, אבל... אפשר על מה שבא לך. לא, אבל זה חשוב, כאילו, שאם אנשים שומעים את זה, אני מעביר את זה נטו מהמורים שלי. אני חושב שזאת אומנות שהכמות משתנים שיש להצלחה של הופעה היא בלתי נגמרת. זה מי הקהל, זה האנרגיה שלך, זה איפה אתה שם את המילה של הפאנץ', איך, מה קרה לך באותו יום שבאת להופיע, יש לזה כל כך הרבה, מי עלה אחריך, מי עלה לפניך, על מה הנושאים שהוא דיבר, כאילו אם נכון. מישהו עכשיו מדבר על נושאים שוואלה יש לך אותם, אתה עולה ואתה בבעיה, אני כאילו, באמת, יש המון משתנים לאומנות הזאת, וכל ערב נתון יכול להתחרבן לך או להיות הצלחה רק בגלל משהו קטן שלא עבד. כן, אבל אני אגיד לך מה. אתמול נגיד, סיפרתי לך מקודם, הייתה לי איזו הופעה לגמלאים, גמלאי שוטרים. וואלה, והייתה הופעה, קודם כל, לפני שאלו אותי, היה להם איזה שעה וחצי של אכילות ראש. כאילו, הכי גרוע. שם אותך אחרי זמר, לא? שמו אותי בסוף הערב, אחרי שכאילו כולם גמורים כבר חושבים על הבית. כזה ממש כולם כבר... גם דיברתי מראש עם זאת שמארגנת את הערב, אמרתי לה לסידור ישיבה נגיד, לצורך הדוגמה. שהוא יהיה מולך. שהוא יהיה מולי והכל זה. והסידור ישיבה לא טוב. ואז כזה... שולחנות עגולי בכל. כן, ואז במקום כאילו שהכל יזרום וישר יעלו אותי גם, אז גם הייתי, היינו צריכים לשנות את הסידור ישיבה. אז כאילו הוציאו אותם להפסקה כזה, עוד פעם, היה כזה מאוחר, אבל אתה רואה... הוציאו אותם מפוקוס, כאילו. כן, בדיוק, ועזוב אותך שכבר אכלו להם את הראש שעה וחצי, אז כאילו אין להם ראש לעוד אכילות ראש. ווואלה, רוב הקטעים שבאמת היו מצחיקים, זה נטו כי דיברתי איתם. כן. ועל שטויות, אחי, לא בהכרח דבר... לא חייב כאילו להפציץ בזה, באינטור. אני אפילו לא הבנתי ממה הם צוחקים. כן. מוגזם. זה הכי כיף. סתם כי אני מדבר איתם, ופתאום הם זורקים כל מיני בדיחות פנימיות, שאני לא מבין בכלל מה הם מדברים. שמה, זה קורה לי מלא, שאני חושב שאני יודע מתי הפאנץ' ומתי אנשים יצחקו, ואז הם צוחקים ממשהו אחר. כן. זה מטורף. אז כאילו, אז ההופעה הזאת הלכה לא טוב? בהרגשה שלי ובציפייה שלי לא.
ואז הקשבתי להקלטה, והיה טוב יותר. והיא הלכה הרבה יותר טוב ממה שהרגשתי. זה קורה לי. כאילו, אני הרגשתי שהלך נוראי. כן. הרגשתי שהלך זוועה. ברור, סטנדאפיסטים זה ערכת חסר תמיד. תמיד, אבל אני אגיד לך מה, כן, זה לא היה כיף, זה לא היה, כאילו, אנשים צחקו, אבל הייתה מאוד אווירה כזאת של... של טיילת. של... לא, אבל של כאילו פח, לא יודע, צחקו בשקט כזה, וזה לא אווירה שאנשים נפתחים כזה. כן. וזה מאוד הגיוני. היה שם כל מיני איזה קצינים מאוד בכירים של המשטרה, כל זה אווירה מאוד סחית כזאת. מאוד טייט, כן. מאוד אווירה טייט, אז הגיוני. ובסדר, ו... שמה, אבל זה הופעה סגורה, זה כבוד, אחי, אני... וואלה, כל הכבוד, כאילו, אני... אני רוצה לדבר איתך על, על הופעה אחרת, כאילו, שאני צפיתי בה מהצד, ואני לא יודע איך אתה הרגשת את הערב הזה. אני הרגשתי את הערב הזה עם רגשות מאוד מאוד מעורבים. שהיית ברמת גן? לא. אני מדבר על הקינג קונג. אה, אוקיי. זה מאוד מעניין אותי איך הרגשת שם. לי הלך בן זונה, לרגע גמגמתי, זהו, זה מה שהפיל אותי. גמגמתי כי הלך לי טוב, נחו לי כפיים וצחקו ולא עיכלתי את זה, ופתאום לא המשכתי חלק, וזהו. אז זה מה שהפיל אותי. אז אני ממש... אז אני רוצה לתת לך את הטייק שלי על זה, כי אני רוצה להירשם לערב הזה, ואני קצת בהתלבטויות, כאילו, אני רוצה לשתף אותך ממה שאני ראיתי שם. רגע, בוא נסביר לחבר'ה, קינג קונג זה ערב של הסטנדאפ פקטורי, שמעלים, זה במה פתוחה כזאת, רק שאתה עולה, ואתה יכול לרדת בכל רגע, כן. אם אתה לא מצחיק, יוציאו לך שני כרטיסים צהובים מהקהל, מתן פרץ נותן בגונג, ואתה מסולק בהבמה ועובר רוסט של החיים. כן, כן. ואז אני ישבתי בקהל, באתי לראות את דנה, שהיא חברה טובה שלי, גם התארחה פה, אני מת עליה, ולי היה תחושה שהמטרה של הערב זה להוריד את הסטנדאפיסטים כמה שיותר מהר מהבמה. עכשיו, אני צפיתי כן, בזה לצד. כן, כן, כן. זאת תחושה, עכשיו, אין לי בעיה עם זה, זה רק, אני, בתור סטנדאפיסט, אני תוהה אם אני רוצה להופיע בדבר כזה, כי לתת שם בראש ולנצח זה מדהים, זה כאילו recognition הכי טוב שאתה יכול לקבל, זה אחד המועדונים הכי טובים שיש כאילו בתל אביב, בארץ, וכן כאילו יש רצון לנצח בזה, השאלה אם יש שם באמת איזשהו fair play כאילו. שאלה טובה, אבל החיים הם לא fair play, בוא נגיד את זה ככה. בפרק, בפעם הראשונה שהם עשו את זה, כאילו היה להם אז מזמן סבבים של זה. אז אתה מדבר לפני שנים כאילו? אני מכיר רק מעכשיו. כן, ועכשיו אני בא לדבר אבל על העכשיו, בפעם הראשונה שהם חזרו לזה עכשיו, הבן אדם שניצח הביא הרבה קהל גם, והקהל אף עליו. אני לא אומר שהוא לא היה מצחיק, יכול להיות ש... כי אני לא ראיתי את ההופעה שלו, אז יהיה לא הוגן להגיד מה ראיתי ומה זה, אבל בפעם הראשונה, היה, קודם כל, אולי זה עניין גם של מופיעים, אני לא יודע להגיד, לא יודע. וגם הקהל, יותר זרם, כאילו באמת, באמת בפעם האחרונה, הרגיש לי שבן אדם, שנייה מתחיל, אתה יודע, התבלבלה לו מילה, שנייה, כן? אופה, עולה כרטיס. כאילו, היה חוסר רחמים, בסדר אחי, אבל לא יודע, זה הפורמט. אין לי בעיה שהחיים הם לא fair play, אני אשמח שיעשו עליי רוסט אחרי 20 שניות, אבל... אני תוהה עם עצמי אם אני אספיק להגיד את מה שרציתי להגיד והאם באמת הקהל ייתן לזה הזדמנות להצחיק אותם כאילו, ואני חושב שב-20 שניות כאילו מאוד מאוד קשה, לא יודע, להביא את עצמך או להראות מה אתה יודע ואז לא יודע, אולי זה רק אצלי בראש, כאילו. אני הבנתי בדיוק מה צריך לעשות שם, כאילו, לא בדיוק, אני לא איזה מדען, אבל דקה ראשונה, אפילו שני דקות ראשונות, כמו שאמרתי לך, קצת לדבר פאנץ', אין שם זמן למשחקים. אין שם זמן. הדבר הכי גרוע שאתה יכול לעשות זה להגיד ערב טוב, סטנדאפ פקטורי, כאילו, זה הכי גרוע שאתה יכול לעשות. זה עוד לדעתי נחמד כי זה מרים קצת? זה מרים קצת ויש כאלה הרבה אני ראיתי, אני לצורך הדוגמה עשיתי את זה ולדעתי זה כן הרים לי, כאילו כן עזר לי, לעומת זאת כאילו כי ראיתי אחרים שעלו והם כזה ישר ניגשו לקטע
וגם סבבה, מילא אם אתה ישר ניגש לקטע ואתה מציק, זה הרבה יותר טוב מערב טוב וזה. אבל אתה ישר ניגש לקטע ואתה גם, הקהל עוד לא הרגיש אותך והוא 15 שניות ועוד לא הצחקת, זה נוראי. אתה מבין מה אני אומר? כן. אז הכי טוב זה אם אתה יכול ישר לעלות להציק, בום, זה פצצה. זה יותר טוב מהכל. כן. ואני אתמול, אתה יודע, כזה, התפלספתי על זה, אני אוהב מאוד פילוסופיה, ואני חושב שהבנתי למה קוראים לזה פאנץ'. כי עכשיו אם אתה בקרב, באמת יש פה משהו עמוק, לא סתם אומרים פאנץ'. בעולם הסטנדאפ יש הרבה מונחים בעולמות המלחמה, אז אני... כן, זה ממש הגיוני, כי ברגע, אם אתה עכשיו בקרב עם מישהו, ונתת לו אגרוף, רוב הסיכויים, כמה שהאגרוף לא יהיה חזק, רוב הסיכויים שלא הפלת אותו. אתה מבין? וזה חלק מעניין, אתה עוד רק מרגיש אותו, ואז אתה נותן עוד קטנה ועוד קטנה ועוד, וחייב להיות פה איזשהו קצב, אתה לא יכול... חד משמעית, חייב להיות קצב, בערב הזה ספציפית, חייב להיות קצב מטורף. אם אין לכם 5 דקות של קצב, אל תעלו לערב הזה. לא יודע, אני יצאתי משם כזה ברגשות מעורבים. הערב הזה לימד אותי הרבה על סטנדאפ, ו... לא יודע, אני לוקח את זה נטו לטובה. לא, ברור. מאיך את האמת, כאילו היה את הקטעים של הרוסט, לא זוכר במה ספציפית, אבל היה איזה קטע שקצת נפגעתי, אבל מאוד מהר עבר לי. לא זוכר אפילו מה. ואני אומר לך בדיעבד, אחרי זה אמרתי לדודי, אמרתי לו, תשמע, פעם באת תכין דברים יותר טובים. מה זה האמיתי, זה מה שאמרתי לו. לא, צריך להגיד להם, אני חושב שמתן ודודי הם ברמה של סטנדאפ מאוד מאוד גבוהה, הם מצחיקים ברמות, אני חושב שמתן הוא אחד המצליחים שיש כרגע בארץ. מתן מטורף. מתן מטורף, אני לא ראיתי מישהו עם שחרור כזה על במה, עם כזאת קריזמה על במה, מדהים, באמת, מדהים. וגם הוא, אותו ערב, אתה יודע, נסרטתי על זה, כי אני מכיר הרבה קטעים שלו מהאינטרנט, ולפני איזה חודשיים הייתי בהופעה שלו, ועוד פעם אני רואה אותו בסטנדאפ פקטורי, וכל הזמן דברים חדשים, כל הזמן. רואים שהוא מייצר מערימות, כאילו. תקשיב, זה מטורף, זה מטורף, ודיברתי איתו על זה, האמת, אחרי זה, והוא הגיע לרמה ככה, הוא אומר, אני מאמין לו, שמרוב שהוא כתב כל כך הרבה, ומרוב שהוא עשה הרבה, זה הוא... בא לו בקלות. הוא פשוט בא עם פואנטה, כן. מדבר עליה, דוחף את עצמו כאילו, אתה יודע, הוא יש לו איזה קצב בראש. כן, כן, רואים שהראש לא רץ, הוא עובד מאוד מהר, והוא מצחיק מאוד מהר, והוא לא צריך הרבה בשביל לפצח נושא שהוא רוצה לדבר עליו. אבל מדהים. אבל זה ממש להגיע למצב, אחי, צריך הרבה אומץ, לעלות, אני מדבר איתך, אני לא חושב שזה מה שהוא עשה בקינגונג, לדעתי הוא כבר, אני די בטוח שהוא הביא כבר משהו מוכן, אבל איך הוא הגיע למשהו המוכן הזה, לפי מה שהוא אמר לי, ואני מאוד מאמין לזה, שהוא פשוט בטח במרתונים שם בפקטורי, ולא יודע איפה עוד הוא בודק את הדברים שלו, בא עם איזה רעיון, ונשבר עליו, כאילו, אתה מבין מה אני אומר? לא, כאילו, מה זה אומר? כאילו מנסה אותו בכל מצב? לצורך הדוגמה, הנה, נכון, אמרתי לך על זה שבאנו מהקופים, אז כאילו פשוט להתחיל לדבר על זה ולספר, כן. וכאילו לראות איך אתה מקלף עוד שכבות ואיך אתה מוציא עוד פאנץ' נכון. ואיך אתה... עד שזה ממש סופית, הבנתי. ואז כאילו, בפעם הראשונה לצורך הדוגמה, יכול להיות שיצחקו פעם בחצי דקה, סתם אני זורק. כן. סבבה? ואז אתה מוציא את כל הלא מצחיק, ואתה אומר, סבבה, מה ההכנה למצחיק הזה, ומה המצחיק נשאר. אתה מבין מה אני אומר? כן. וככה זה מקבל עוד ועוד שכבות. כן. ואני שם לב לאחרונה כמה הבדיחות הישנות שלי. כמה שומן יש בהם, עד שאתה מגיע לפאנץ'. זה וואו, אחי. כן, זה נורא. אני חושב שבהתחלה שאתה רוצה להגיד לקהל מי אתה וזה, ואז אתה אומר, אני אספר לכם, לא יודע, זה... זה דברים שאני היום מנסה להוריד אותם, כאילו שאני כותב. אני אוהב לחזור לפאנצ'ים ישנים שלי ולשכתב אותם, מאוד מאוד מאוד. אני חושב שכתיבה זה ההתחלה של סטנדאפ, כאילו זה המקור להכל, ואם אתה רוצה להיות סטנדאפיסט טוב, אתה חייב לכתוב ברמה ממש גבוהה, וכאילו להביא אותה ברמה של... דיוק וחדות כדי באמת להתפתח ולהשתפר מזה. אני יכול להגיד, מה באת להגיד? לא, אני אומר שזהו, תחנתי את הראש של סטנדאפ. לא, הכל טוב, כי אני אגיד לך מה.
חלק ממה שאני רוצה לעשות, אחי, בכללי, בעשייה שלי, זה לא רק להיות סטנדאפיסט טוב, אלא משהו גם בתרבות שקשורה לסטנדאפ. אני מאמין שיש לסטנדאפ ובכללי לקומדיה תפקיד מאוד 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 חשוב בחיים שלנו. מאוד מאוד. אני מרגיש שקומדיה, אחי, אני לא צוחק איתך, הוציא אותי מדיכאונות, סוג של הצילה אותי, אני לא יודע. אני יכולה להביא שלום. והבנתי ממחקרים שממש עשו מחקרים מדעיים, שמעתי על הרבה שונים, שזה פשוט בריא לנו לצחוק, בצורה שאנשים לא מבינים, שזה מעריך חיים, דברים מזוהים. להסתכל על החיים בהומור, זה הדבר הכי טוב שאתה יכול לעשות לנפש שלך. לא יודע, מישהו יצבן אותך בעבודה, מישהו זה, כאילו, תמיד לנסות לחפש בזה, אתה מצחיק. זה מה שאני אוהב בכאילו, בהוויה של להיות סטנדאפיסט, לקחת כל סיטואציה בחיים, לנסות לתת עליה זווית של צחוק, כאילו, וככה לחיות החיים, כאילו, להסתכל, שהמוח שלך יסתכל על הדברים בצורה הזאת, זה באמת מתכון לבריאות, כאילו, אינסופית. אני מאוד אוהב את מה שאמרת עכשיו, כי אני הרבה מאוד זמן פשוט מסתכל על החיים בהומור. אומר לך את האמת, אני מבחינתי הכל קומדיה אחת גדולה. חד משמעית. הכל... חד משמעית. אני, מי שבאמת לא מסתכל על החיים בהומור, הוא כאילו... הוא מרחם עליו. כן, אני מבזבז לעצמו את הזמן. באמת, אם זה לא דברים רציניים של בריאות, כאילו, גם את זה אפשר להשיע. לא, גם... בדיוק, כי זה לדעתי מה שהכי יעזור לו להתגבר על המצב הזה. חד משמעית. זה באמת, אנשים מבינים את החוזק של... ותשמע, דיברת מקודם משהו על הלכתוב, אני היה לי תקופה לאחרונה שהרבצתי הרבה הופעות, אם צריך, אמרתי גם ברחוב, מה שצריך, רק כדי לעלות ברמה, ושמתי לב שבשלב מסוים, לא משנה כמה הופעתי, זה נתקע וזה אפילו לא טוב לי, כי הייתי חוזר הרבה על עצמי, ולא כותב מספיק, וכאילו כבר, אז כבר הגעתי למצב שהיה נמאס לי להגיד את אותם בדיחות, ואין לי, אני לא מאתגר את עצמי, אז בגלל זה הכתיבה היא מאוד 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 חשובה. יש לי שני דברים להגיד לך, על איך אני רואה סטנדאפ היום, ועל מה שאתה עושה עם הרחוב, אוקיי? קודם כל הרחוב זה משהו שהוא מאוד מוערך, הוא על גבול המטורף בעיניי, אבל אני רואה את זה מהצד, אני אומר, בונה, זה הבן אדם הכי מתמיד, הכי גבר כאילו, הכי שם את העבודה הקשה, ואני יודע שהוא יצליח, כי הוא באמת מטורף, הוא באמת מוכן להקריב, זה אחד. אבל יש לי משהו לומר על זה. סטנדאפ זה משהו שצריך attention של קהל מאוד מאוד מרוכז. נכון. ולעשות סטנדאפ ברחוב, אתה לא זמר, זה נורא נורא קשה, כאילו, זה לא באמת מאמת אותך עם החוויה של קהל, כי ברגע נכון. שלאנשים אין attention לפאנץ' שלך, אז אתה לא באמת מקבל פידבק ברחוב אמיתי. אתה לא יודע אם אתה מצחיק או לא. זה לא שאנשים... אני עוצר אותם גם. אתה עוצר אותם? אוקיי, אז אני לא יודע מה זה. אני לא מכיר את החוויה. אתה מכיר את החוויה יותר טוב. אני אגיד לך מה אני עושה, סתם שתבין. קודם כל, אני כבר לא עושה סטנדאפ ברחוב. זה גם עניין של מיתוג וגם זה. מה שאני עושה לאחרונה, אני יושב בכוונה, זה לא סטנדאפ. אני יושב, בודק פחות או יותר דברים חדשים בעיקר, okay. באנרגיה מאוד נמוכה, לא מתאמץ, ותוך כדי אני עושה לייב, אז כבר יש אנשים שמקשיבים לי, אתה צודק שזה לא כמו סטנדאפ שאתה לא מרגיש אותם, אבל אני כאילו מדבר, זורם, ואז פתאום מגיעים אנשים, ואז יש לי את ה... מדהים, מדהים. שאז אפשר באמת להביא אותם. ואז אפשר, ויותר מזה, מה זה חיזק אותי? שמספיק שאתה לא מעניין לאיזה דקה או שתיים, הם הולכים. אז יש פה משהו, הוא מאוד שונה בגישה, אבל הוא גם חיזק אותי בפנים מסוימים. אבל כן, זה למה אני גם מנהל ערבים, אתה חייב את הדבר הזה. עכשיו יש עוד משהו שאני רוצה להגיד על כתיבה, ועל איך אני תופס את העולם היום של סטנדאפ. זאת אומרת, העולם, אני חושב שהעולם השתנה, פעם היית יכול כאילו להצליח ולהגיע להכרה רק מבמות, אוקיי? אוקיי. היום אני רואה שהדברים עובדים הפוך, זאת אומרת, מה קורה? יש אנשים שהם משפיעני רשת, טיק טוק, אני לא בטיק טוק, יש לי מעט מאוד עוקבים באינסטגרם, הם עושים סרטונים, נגיד, הם עושים סרטונים מצחיקים, ואחרי זה מגיעים לבמות, אבל הם מגיעים לבמות כבר עם קהל. זה מדהים. זה מטורף.
כאילו לירון אופיר, הוא בא מהאינסטגרם. אבל די, אתה יודע, חקרתי עליו, אני חושב, אל תתפוס אותי במילה, לכאורה, אולי זה לירון אופיר אחר, הוא לא יודע, די נעלם, אחי. כאילו... אני חושב שיש הבדל בין לעשות סטנדאפ לבין לעשות סרטונים באינטרנט. ברור. ושוב פעם, השאלה אם הבן אדם הזה מסוגל לכתוב חומרים של ספשיילים של שעות שלמות ולהצחיק. אני שמעתי מסטנדאפיסטים שהיו שם, שהיו בהופעה שלו 6,000 איש ונקראו, כאילו, שאלה, שוב פעם, התמדה והמשכיות וזה, זה המפתח להכל, כאילו. לא, כי חיפשתי ואין לו יותר הופעות, אני לא יודע מה קרה עם זה. אולי הוא בונה עוד הופעה, אבל שוב פעם, כל עניין של התמדה. עכשיו, אני רוצה להגיד עוד נקודה אחת. אז התהליך התהפך, אתה צריך לבוא מהסושיאל מדיה כדי לקבל את הבמה, לבוא רק מבמות זה לדעתי יותר קשה. זה קשה ברמות. אפשרי לדעתי בימינו, זאת הדעה שלי. נכון. אתה חייב להיות... בלי סושיאל. נכון, אתה חייב להיות יוצר תוכן ברמה, להצחיק את האנשים, לתפוס את האנשים, זה אחד. דבר שני, אני היום בן 30, אני חושב שהיום הכתיבה והמהירות שכאילו אנשים כל כך תופסים תוכן וגוללים ומעבירים סטורי היא כל כך מהירה שאני היום בתור סטנדאפיסט לא אמרתי את אותו 5 דקות פעמיים מאז שהתחלתי להופיע. אני כל הזמן חושב שאני צריך לייצר חומר חדש ויש סטנדאפיסטים כאילו שאמרו לי יש לך 5 דקות שעובדות תעלה איתם 50 פעם רצו. למוגזם אחי. אז כאילו... סטנדאפיסטים שמתפרנסים מזה, סתם לצורך הדוגמה, לא מזמן הקשבתי לנועם מונגר. אוקיי. הוא אמר בעצמו שהוא מנסה איזה משהו 5-6 פעמים. זה היה כאילו, אני מגזים איתך, נראה לי אפילו אמר 4-5. לא, אבל אני מדבר איתך על 5 דקות מלוטשות שעובדות. כמה פעמים אתה עולה עם אותו 5 דקות? אחי, מספיק 5-6 פעמים, די, זהו. ואחרי זה חייבים חדש, נכון? ואז שמחה את זה בצד. זהו, זה לא הופעות, זה לחימומים, זה ל-whatever, אחי. כן, זה למרתונים, אם יהיה לך מרתון בתשלום, כל זה, זה המוצר, הנה, בניתי את המוצר, למה שאני אשתמש בו פה, אתה מבין מה אני אומר? במפעל, המפעל כבר ייצר את זה, זהו. כן. זה מוכן ל... אני חושב אבל שכאילו העולם היום, בגלל שהוא כל כך מהיר ומשתלם במהירות וזה, אז גם אני חש צורך כל הזמן לייצר תוכן חדש. אבל אתה צודק, זה הקצב היום, אתה חייב. אני אחי בתור פישר שעושה את זה 8 חודשים, יש לי רק באינטרנט, רק סטנדאפ, אולי איזה 20 דקות או אפילו חצי שעה, תורה. שאתה יכול להסתכל, ויש. אולי יש דברים פחות טובים, יותר טובים. אבל יש. אבל זה חלק מהדרך, ואני כל הזמן רק משתפר. חד משמעית, אני חושב שראיתי את האינטור האחרון שלך, בראשון, זה היה נראה כבר, כאילו אתה עברת מסעות עם קהל, זה היה נראה כבר ממש הרבה יותר טוב, כי... איזה מביניהם? אני ממש האחרון, אני לא זוכר, זה היה בפינה בפאצ'ו. זה שהם רצו לעשן. כן, מעולה, אחי. זה יחסית ממזמן. מעולה, אחי, כאילו, לא, אני לא ישבתי וזה נקראתי, אבל כאילו, וואלה, רואים פה משהו הרבה יותר מגובש, הרבה כאילו, רואים את החיכוך עם הבמה, אחי. באמת, מדהים. ואני אגיד לך, נגיד, דיברת על באמת אלתור, זה משהו שמאוד... השתפרתי באלתורים מהרחוב. ברחוב היה לי מאוד קשה בשלב מסוים לעבוד על הקטעים שלי, כי כל הזמן יש הפרעות וכל הזמן יש תנועה וכל הזמן זה. היה לי ערבים מסוימים שהייתי רק מאלתר, מוגזם אחי. זה לא היה באמת סטנדאפ, זה כאילו אני פשוט מדבר עם אנשים וזה וזה. ואתה יודע, בגלל שאני רגיל לסטנדאפ וזה, אז יש לי, אני מדבר בשפה הזאת, אז פתאום מצחיק, פתאום מצחיק, אבל זה לא היה איזה סטנדאפ... פרופר. אני רק טועה, כי גם ראיתי אותך כאילו בהופעות לא פשוטות וזה, אני רק טועה כאילו שאתה עולה לאלתר וזה, אז אתה לא, זה לא מפחיד אותך שאתה נמצא שם באמצע ואתה לא שומע צחוק? אתה מזכיר לי משהו שקרה לי ממש לאחרונה, אתה לא היית, זה היה שלשום כזה ממש, ערב ברמת גן, כל הערב די הלך לי טוב, צחקו מהכל והכל זורם והכל זה, ויש לי קטע שאני אוהב בסוף, אני אומר להם, אני אקדיש לכל אחד מכם בדיחה, לפי איזה נושא שבא לכם, מה שבא לכם, ותקשיב אחי, כל הקטע הזה שזה סגירה, זה מה שגרוע, אני עשיתי את זה בסגירה, רק התרסקויות אחי, ועוד פעם זה קורה, אבל כאילו... תשמע, מדהים שאתה קם מזה ככה, כאילו, אני...
לומדים, אחי, הכל טוב. כאילו, אני אומר לך את האמת, אנשים לוקחים התרסקויות בבמה פתוחה כמשהו קשה, זה כלום, אחי, זה במה פתוחה, נועדנו להתרסק שם. נכון, אבל הרמת חוויה באותו רגע של הסטנדאפיסט בראש, כאילו, היא באמת, לא יודע, היא באמת קשה, כאילו. הרגשתי קשה, אבל זה עובר לי לשמחתי מאוד מהר. מדהים, מדהים. זה קורה לי כל... זה הבעיה, אתה יודע מאיפה ההרגשה הזאת בכלל מגיעה, שאנחנו באים הרבה עם ציפיות. לדעתי, ברגע שאנחנו משחררים את הציפיות, כמה שיותר מנקים את הראש, נכון. ופשוט באים לעשות את זה, נכון. זה אני חושב, אני... ככה זה גם יוצא הכי אותנטי. הכי, בדיוק, זה, אתה מתנקה מהציפיות, אתה מתנקה מהכל, אתה פשוט בא, באתי, היה לי משהו שרציתי להגיד לכם, והנה, יאללה, כאילו, צחקתם, צחקתם, לא, לא, כאילו, ולומדים מזה לאבא, כמובן, אבל... אתה מבין מה אני אומר? כן, לא... כן, לגמרי, זה קשה לצאת מהראש לעצמך, קשה ממש. זה גם מצד שני, אחי, יכול להיות שבערב מסוים תקרא את כולם וזה, סבבה, אין, הכל טוב, תהיה מבצוט על זה וזה, אבל אל תעוף על זה יותר מדי, אל תחשוב, היה לי איזו תקופה של איזה שבועיים, רק הפצצות, אחי, הפצצות, אני אומר לך, ואז פתאום שבועיים קשים מאוד, שבשבועיים הקשים האלה, אני אומר לך, הגעתי לאיזה אחד הערבים, אמרתי, די, מה אני צריך את זה? כאילו, ממש, כאילו, לקחתי את זה קשה. אבל הערבים הקשים, זה מה שהכי חישל אותי. כן, זה מה שהכי בונה אותך, חם משמע. אני הכי שמח עליהם, אחי. אני הכי שמח לעלות עם רעיון שהעזתי איתו, וגם אם הוא לא הלך, כאילו. בטח. זה הכי טוב, כאילו. בטח. רק לומדים זה. זה, תשמע, אחי, אפשר לדבר על זה עוד שנים. כן, כן, לא, אני לא יודע, אני... זה המחנה המשותף שיש בינינו, כאילו, אני לא יכול, אני לא אדבר איתך עכשיו דברים אחרים, אבל כאילו סטנדאפ והתקופה הזאת של אנשים שהם הולכים לבמות פתוחות וזה, זה מעניין, כאילו. כן, כן. מי שנמצא בשלב הזה. ומה נגיד אתה, לא יודע, אוהב לעשות חוץ מסטנדאפ, סתם? אני אוהב בשל, אני בישלתי כאילו... בישלתי תקופה, גם בסלון של יד שאני בניו יורק, זה האהבה הכי גדולה שהייתה לי בחיים, כאילו, זה מרגיע אותי ברמות, זה מציל לי את החיים, זה תרפיה, באמת, לבשל לאנשים, יש בזה את העניין של הנתינה, כמו שבהומור יש עניין של נתינה, כן. אני מאוד מאוד אוהב לבשל, כרגע בסיטואציה הנוכחית של החיים שלי זה קצת נפגע, כי אני אומר, אם יש לי כבר זמן, אני אנצל אותו לכתוב, אבל לבשל זה אהבה של החיים שלי. וואלה, מדהים. כן. אני הבעיה שלי, אני מבשל, אבל אז אני... הכלים. הכלים זה כן. זה התמודדות, אחי. כן. זה טוב, למה להתחיל עם זה בכלל? כן, רק בגלל זה אני לא כזה אוהב בישול. רק בגלל זה אני... המחשבה של ה... של הכלים, לא אני... זה כמו סקס וילדים. כן, אתה אומר לי... זה לא, זה לפעמים אתה אומר, אולי זה שווה את זה, ויכול פתאום להיכנס לאיזה פרויקט של בישול, ואחרי זה לא לחשוב איך אתה מסיים אותו. כן, אבל... וואלה, אם יהיה מי שיעשה את הכלים, כן, וואלה, אני... כן. בעתיד אולי, ימציאו איזה משהו, אני יודע, בינה מלאכותית. לא, כי פעם היה משהו שעושה. לא, אבל... כן, היום כבר לא, אני לא יודע. זה עבר בעולם. לא זוכר, שמעתי שהיה פעם משהו כזה. אחי, יש לי בת זוג, אני מתעצבן שהיא נכנסת למטבח, כאילו, אני לא יכול לראות, הכל איתי וזה, ועד שהיא חותכת, כאילו. אתה יודע שזה משגע אותי? אתה יודע, בוא נדבר על זה, על הזין שלי. אוקיי. פעם באמת היה קטע, נכון, כמובן, כמו שאומרים, העולם היה שוביניסטי וזה, ונשים היו במטבח. היום, וואלה אחי, כל בחורה שיצאתי איתה. מצפה. לא אכפת לי מה היא מצפה. אחי, אני לא בשלן גדול. היא לא יודעת. אני אומר לך, אני צריך ללמד אותן. כן, זה דבר הן לא יודעות. זה? אין, זה לא, זה נגמר. זה מה? נגמר הסיפור הזה. נגמר, אחי. לא, אבל כאילו, אתן רוצות שוויון, סבבה. אז תהיה שווה ב... נכון, בסקילס. כן, בסקילס האלה, כן. אתה מבין? מה הקטע? זה, לא יודע, אחי, זה משגע אותי. זה כי, אני אגיד לך מה, לא, יצאתי עם בחורות שיודעות לבשל, ואלה שיודעות לבשל, במקרים שלי, אני מדבר על חוויות כן, שלי, סבבה, כן. שלא עכשיו יגידו בן אמר, הוא מספר את דברים שקרו לי. כן. אלה שיודעות לבשל, וגם זה כאילו, היא עושה לך טובה אחי, אתה יודע, זה לא... זה לא מאהבה, זה לא עם מעמידה על חסירים.
לא, מה זה מעמיד? זה כבר לא קיים מעמיד אסירים, זה כבר מת מזמן, זה סבתא שלי הייתה מעמיד אסירים. איפה אתה מעמיד אסירים? זה בכלל מת. לא, כי יש כזה כל מיני בנות באינסטגרם שזה הן מתגאות בסירים, אתה יודע. אני אומר לך אמיתי, אני מאוד פמיניסט, באמת. הבחורה האחרונה שיצאתי איתה היא שילמה. אמיתי. אוקיי, מעולה. התעקשתי שהיא תשלם. התעקשתי, זה היה חשוב. אבל... לא, כי אתמול כזה ישבנו במשרד וחשבנו כזה, מי משלם בדייט של הומואים? שתי חצי, לא? או שזה שהזמין. כאילו, אתה מבין מה אני אומר? אוקיי, אז זה שהזמין את הדייט. כן, אבל זה אמור להיות בזרימה. עכשיו, תאר לך לצורך הדוגמה אם אנחנו זוג הומואים. לא בהכרח אנחנו. כן, לא בהכרח. אחד מזמין את השני ואז הוא גם מביא אותו לאיזה מסעדה יוקרתית. כן. שמה, שלם. כן, כן. אתה מבין? לא יודע, אולי האקטיבי, איך זה עובד? כן, האקטיבי, לא יודע, וכאילו הוא לא משלם ויש חצי חצי, אז מה, אז הפסיבי כאילו אומר, אה, הוא לא שווה את זה, אני לא שווה אותו, לא יודע. וואי, כי היה פה גיי שהירחתי, אוקיי. שכבנו בסופה, סתם, סתם. סטנדאפיסט גם? כן, לא חשוב שמות, אני פשוט לא רוצה לה... אני ברור, לא, כן, לא זוכר, כי יש לי רק שם אחד בראש פשוט. כן, כן, לא זוכר אם דיברנו על זה, אם הוא רצה לחשוף את זה, אבל וואי, הייתי שואל אותו על זה, זו שאלה מאוד שאלה, מעניינת. שאלה מצחיקה גם. כן. איך אנשים לא מבינים, אבל עם האוזניות האלה אנחנו שומעים, אני שומע את הלב שלי פועם. כן. נכון? זה מוגזם כזה. אני שומע את החיך שלי. כן. כל מיני צלילים שביום יום אני לא שומע אותם. אני לא יודע אם אתם שומעים את זה, אבל כאילו... נכון, אתה שומע את זה? זה נוראי. איזה מוגזם. בגלל זה, הבנתי, בגלל זה אתה מתרחק מהמיקרופון, שלא ישמעו את ה... אני משתדל, כן, שלא... זה לא נעים באוזן. זה כמו לשמוע פרק של קובי בלולו בלי הבישול. מה הכנתם, לא יודע, רוק, הכנו רוק. וואי, האמת יש לו אחלה פודקאסט. יש לו פודקאסט מעולה. על בטן מלאה. כן, יש לו פודקאסט מעולה. אני... פשוט כל הסטנדאפיסטים שהוא הביא כבר שמעתי בכל מיני פודקאסטים אחרים, אז אני נהנה מהבישול. אבל לאחרונה, אני חושב שמה שגרם לי להתחיל לעשות סטנדאפ זה לשמוע באמת פודקאסטים על סטנדאפ, אבל לאחרונה שמעתי דווקא איזה סטנדאפיסט אומר את זה, שלשמוע פודקאסטים על סטנדאפ זה כאילו מיותר, או של סטנדאפיסטים, עדיף לשמוע כאילו הרבה תוכן, הרבה פודקאסטים של תוכן, ואז גם אולי לייצר על זה בדיחות. כן. זהו, אתה מעלה פה משהו מאוד חשוב. אנשים לא יודעים שלצערי זה קורה הרבה, שסטנדאפיסטים מדברים, במיוחד אם הם מדברים על סטנדאפ. כן. פתאום השיחה נהיית מאוד רצינית. מאוד. היית, חתכנו פתאום לגברים ונשים, גייז, פתאום נהיה מצחיק. פתאום נהיה מצחיק. דיברנו על הסטנדאפ, אחי, הייתה שיחה פה מאוד רצינית. כן, עמוקה, עמוקה מאוד. אני מתנצל על זה למי שישמע את הפרק הזה, פשוט החיים שלנו. לא, תמודדו. כן. אם אתם רוצים לקבל הצצה לאיך זה נראה, לא, אבל אני, שוב, אני אומר, אני לא סטנדאפיסט, כאילו, אני עובד בהייטק, אני... נמצא בפוזיציה קצת, לא יודע, לא יודע איך להגיד את זה, הזויה, אבל אני נמצא במקום שאני מאוד מאוד רוצה שהוא יצליח, ולכן העבודה די שואבת אותי, ואני כותב מעט ומופיע אולי פעם בשבוע. הייתי רוצה להופיע יותר, אבל אין מה לעשות, זה המגבלות כרגע, וזה גם נותן לי את היכולת כלכלית כאילו להיות שקט ולכתוב ולייצר כאילו. אוקיי. בגלל זה אני כאילו קשה לי עם ה... אני אישית לא מאמין באומנות או נמות, למרות שאני רואה שזה מוריד אותי ברמה מבחינת סטנדאפ. כאילו אני חושב שהיום דרך, צריך למצוא איזושהי דרך אמצע, ולאומנים שהם לא סטנדאפיסטים, אולי סטנדאפיסטים אפשר, כן? אבל כל מיני שחקנים, זמרים, ציירים, אנשים שגרים בפלורנטין. מאוד מאוד לא ברור לי איך אפשר להתקיים בעולם שאנחנו חיים היום, בלי להחזיק עבודה. תראה, אני אספר לך, נגיד, את המקרה שלי. חוץ מזה שאני מודה שיש לי את הדירה הזאת שהיא של דוד שלי, אבל דיברתי איתך מקודם על זה שאני באמת רוצה לצאת ממנה כדי לצאת מהאזור נוחות. עדיין, גם אם לא היה לי אותה, עבדתי מאוד קשה ויש לי סכום יפה בצד נטו בזכות עצמי. שאני אומר, גם אם לא הייתה הדירה הזאת, זה היה מחזיק אותי,
חשוב מאוד האחריות הכלכלית. בוא נגיד את זה ככה. מאוד חשוב. זה לא משנה אם אתה עובד עכשיו, או אם יש לך עסק, או אם אתה משקיע, או אם אתה... העניין הזה של כסף, אנשים מתעלמים ממנו, כאילו... אתה יודע, אני תמיד צוחק על זה שכסף זה דבר דמיוני. באמת, הוא כאילו... הוא דמיוני. הוא לא אמיתי, אתה יודע, הוא לא מוחשי באמת. כן, נכון. אבל, זה המשחק. בוא נבין מה זה כסף, מה זה באמת אומר. אתה מבין? אנשים חושבים שזה השטר הזה. השטר הזה זה סתם, זה כלום. זה אין לו באמת, באמת ערך להבין לעומק את הדבר הזה. זה לא כסף, זה רמת אנרגיה וזה חופש. בעיניי זה מסמל חופש. כאילו, אני מסתכל על כסף ככלי לחופש למה שאני רוצה לעשות. ואם זה נותן לי עכשיו את האופציה לכתוב מעט בשבוע, אבל זה עדיין נותן לי את האופציה הזאת, אני אקח את זה כאילו. כן, אבל אני מאוד מסכים עם מה שאמרת, שוואו, העלית פה משהו שלי עלה ככה בראש, זה שכסף יש פה משהו מאוד מייצג את החופש האולטימטיבי, או מצד שני את הדבר הכי קרוב בימינו לעבדות. לגמרי, חד משמעית. אני אגיד לך לצורך הדוגמה על עצמי, שהייתי עובד סופר קשה ברמה שאפילו לא הייתי, אני מדבר לפני שהתחלתי עם הסטנדאפ, שאני שנים כבר מת להתחיל עם זה. וואלה, לא מצליח אפילו למצוא את הזמן לכתוב בדיחה. כאילו, ברמה הזאת, אחי. ומי לחשוב עכשיו על ערב, איפה אני נרשם, איפה, כאילו זה בכלל. אז שאתה במצב כזה, שאתה אפילו לא עושה... state of mind כזה. כן, שאתה... אתה יודע, הכסף הוא מעל הכל, לפני גם הרצונות שלך, זה העבדות, זה הכוון שלי. זה העבדות, לגמרי. אין כזה דבר, כאילו, לנסות להכניס בשבוע שלך, כאילו, סלוט אחד שאתה באמת מקדיש לעצמך וזה, ולא רודף אחרי השטר, זה באמת חשוב ממש. סופר חשוב, אחי. וואו, זה... באמת, הנה, משהו שכולם יכולים לקחת לחיים מעבר לסטנדאפ. אני חושב שאם אתם בונים, אם אתם רגועים כלכלית ויש לכם איזה תחביב, לאו דווקא סטנדאפ, אני חושב שזה המפתח, כאילו... אם אתם תהיו לחוצים כלכלית ולא תדעו לנהל את זה, אתם גם לא תצליחו באומנות שלכם. היום אני פשוט חושב שזה המפתח, כי העולם הוא נהיה, אולי רק בישראל, הוא נהיה יקר והוא נהיה אכזרי כאילו. אתה יודע, אני חשבתי על זה, אבל איך אתה יכול להבין אם אתה עושה משהו שאתה אוהב? אני, אבל עזוב, אני ברור לנו שאני קצת לא כאילו נורמטיבי, אבל... אני אסביר לך בדיוק. לא, אני אגיד לך מה, אני אעדיף להמשיך עם הסטנדאפ ולגור באוהל או ברכב. רכב עוד יותר הגיוני ולא בעיה מה זה רכב. ולא לעבוד בעבודה שאני לא רוצה, אבל עבדתי מאוד קשה כדי להגיע למצב הזה, אתה מבין? אני מבין. ואמרת את זה גם מקודם, שחסכת הרבה כסף ובנית את עצמך. שוב פעם, אני חושב שזה מגיע לדברים האלה, זה עניין של זהות. אני שאני לא מופיע, אני מרגיש שאני מאבד את הזהות שלי, שלקח לי 28-29 שנה למצוא אותה. הלכתי, ריציתי את כל העולם ואשתו, ריציתי את ההורים שלי, ריציתי את המשפחה, ריציתי את האחים שלי, ריציתי את החברים שלי. היה לי בראש איזשהו טייטל או איזשהו תמונה של מי זה יונתן, שתודה לאל, היה לי את האופציות להבין שזה לא מי שאני. באמת, זה אני מודה לאלוהים, כאילו גרתי כמעט שנה בארצות הברית, הגעתי הכי גבוה שאפשר במחוזות שאליהם שאהבתי אליהם, והבנתי שזה עושה לי רק רע. וברגע שגיליתי את ההומור, גיליתי מי אני באמת, ושאתה מגלה מי אתה באמת, אני חושב שזה מאוד קשה להוציא אותך מהתפיסה הזאת, ואתה תעשה הכל בשביל להיות אמיתי בעולם הזה. כאילו, אתה תעשה הכל בשביל שהשבוע שלך, בעיניך, תסתכל על זה ותגיד, עשיתי השבוע משהו בשביל עצמי, הופעתי סטנדאפ זה בשביל עצמי, ובמקביל עשיתי עוד דברים בשביל אנשים שאני אוהב. יש עניין של מינונים, כמובן, אבל... מבחינתי סטנדאפ זה יונתן, כאילו זה מי אני באמת, גם אם זה לא מה שאני זה, זה התפיסה שלי על זה. ומתי הבנת שלא יודע, אתה חייב לעשות סטנדאפ או אתה רוצה לעשות? אני חושב ששמעתי משהו כמו מעל 200 שעות של פודקאסטים, שלא יודע, בואו ניקח את לשחרר את הדוב, לא יודע, פודקאסט של בן,
לא יודע, ארז בירנבוים וזה, נורא, החיים האלה פשוט סקרנו אותי, כאילו, החוויות שהם משתפים מהבמה, הצחוקים שיש להם, האהבה שיש להם ביחד, פשוט לא ידעתי לשים על זה את האצבע, וזה שחרר לי כאילו כל כך הרבה דברים במוח, אמרתי, אני רוצה את זה, אני רוצה את הדרך חיים הזאת, אני רוצה את ההומור בחיים שלי, במינון שיש להם אותו בחיים. מבין אותך. אני לא יודע, ככה כאילו הסתכלתי על זה, ואמרתי, וזה פתאום קרה. תראה, כי זה, אני מאוד מתחבר לזה, אני גם חוויתי משהו מאוד דומה. כאילו, אני כבר לפני הרבה שנים פשוט קרה לי משהו מאוד, מבחינתי אבסורדי, לא התקבלתי לתרומת זרע. עברתי רעיון סופר משפיל ולא התקבלתי. רגע, זה סיפור אמיתי? כן. יש קבלה לתרומת? הפתיחה הראשונה שלי? רגע. היום נראה לבדיחות החזקות שלי, אמיתי? לא, יש קבלה לתרומת זרע? לא, כאילו שואלים אותך שאלות, מה הגובה שלך? אומר להם, לא טוב. כאילו ככה הוא עונה לי גם, הוא עונה לי בפנים. עונה לך לא טוב בפנים? עונה לי בלי רחמים. מה זה, הנוער היטלראי המציא את זה, לא? בגלל אותך עם סרגלים כאילו? אחי, אני אומר לך, זה משהו נוראי, ואז בסוף כאילו גם לא התקבלתי לתרום זרע. זה הבדיחה הראשונה שכתבתי. שמה, זה מצחיק ברמה לא הגיונית. אני הייתי בטוח שהמצאת את זה. אחי, אני אומר לך, זה קטע שלם, שהוא איזה דקת קטע, שהוא הכי קרוב למציאות, פחות או יותר מכל הקשיים שלי. אני כמעט מספר אותו כמו שהוא. אתה חייב לדבר על התהליך. מה זה? מה? כאילו, מה שואלים? אני חייב לדעת מה שואלים. הייתי סטודנט. אוקיי. שנייה, סתם שתבין כאילו את ההלך רוח. הייתי סטודנט. אתה יודע, כסטודנט אין לך הרבה כסף. אמרתי, פאק איט, נתרום זרע. מתקשר לאיזה מקום. קודם כל, עונה לי איזה מישהי. אני אומר, אני רוצה לתרום. ואז היא כזה, לירון? לירון. כאילו, אתה יודע, שוק זרע, מה הולך פה? כן. התנהלות של בסטה במחנה. כן, אחי, ולפני זה אתה יודע, איזו מוזיקה מאוד סקסית כזה שבהמתנה, והוא גם מתחיל לשאול אותי שאלות, ישר אחי, כאילו מה הגובה שלך, מה המוצא, אני אומר לו מרוקאי, לא טוב, גם פוסל אותי, כאילו ככה הוא גם אומר לי, כאילו, אני אומר שאתה... נשמע שצריך לעצור את האנשים האלה, אתה יודע? אחי, אני הייתי צריך להקליט את זה, כי אנשים לא יאמינו לי. חושבים שאני מחרטס. זה מטורף בעיניי, מה סיפרת עכשיו. זה הקטע הראשון שכתבתי, כי סיימתי את השיחה, הבנתי שלא התקבלתי לתרומת זרע, ואני אומר, מה קרה פה עכשיו? כן. פסלו אותי על היותי בן אדם. פסלו אותך? על שיחת טלפון. בשיחת טלפון. הוא לא ראה תמונה. כן. הוא לא יודע מי אני, מה אני, הוא יודע שאני מרוקאי גמד. זה שלב מעל טינדר, כי בטינדר אתה... אתה עוד רואה את ה... תשמע, זה מטורף. בסטודנט להנדסה כמעט קניתי אותו, אבל אז הוא גילה שלא למדתי בטכניון, למדתי בסמי שמעון. אז בכלל הוא גמר אותך. כן. כן. אמיתי. וביקר לי, אחי, מילה במילה, זה מה שהוא אמר לי. איזה אנשים טיפשים יש בעולם, וואו. הוא גם אמר לי, מה, איפה? אבא שמעון. זה מה שהוא שמע. אבא שמעון. זה הקטע הראשון שלי, ככה אני אספר אותו כמעט כמו שהוא קרא, אחי. אז הוא תורה. וכן, ו... אתה מבין, זה היה כל כך הזוי, פשוט כתבתי את זה מילה במילה, כולל השם שהיא צועקת לירון, זה השם, לא יודע, לא זוכר, רשמתי את זה. איזה שם רע יש לסמי שמעון, שהם כאילו לא מקבלים את זה, מעניין אותי אם יודעים את זה שם במכללה. אבל מה מדהים אחי, בפעם הראשונה שסיפרתי את הקטע הזה, לעומת איך אני מספר את זה היום, אותו דבר, פשוט, אני יודע הרבה יותר להנגיש את זה מהקצת ניסיון, ומה... פתאום אתה שם לב איפה מיותר, איפה זה. פשוט אני מספר את אותו דבר, אבל הרבה יותר תכלס. אתה מבין מה אני אומר? כן, כן. הרבה יותר אתה מעניין. ברור. לא, זה קטע שצריך להסיר ממנו הרבה שומן, כאילו, אני משאר. היה לי בהתחלה הרבה שומן, הייתי... מה הפן שם, שלא התקבלת לתרומת זרע? אחי, יש בקטע איזה 6 או 7 פאנצ'ים קל, כאילו... אם זה בא, אמרתי לך שהיא צועקת לירון ועל הגובה ועל המרוקאי ועל הזה וכאילו מנסיון, זה עובד חזק מאוד. היא פשוט נמרח כזה, לא יודע, בהתחלת ה... כן, בהתחלת ה... רוצה, כן, הרבה שומן שלא מגיע לירון. וואו, אחי, מצחיק ברמות. עכשיו, תראה, תמיד אהבתי קומדיה וסטנדאפ וזה בטירוף. אז כאילו הייתי רואה הרבה, ואז קרה לי המקרה הזה. אז כאילו זה, הדבר הזה הספציפי, זה פשוט נקודת מפנה שאני לא אשכח, שגרמה לי להבין, לא, הכל פה קומדיה, כאילו,
אין מצב שהשיחה הזאת קרתה, כאילו חד משמעית. שאנחנו רציניים. לא, הוא למעלה שם יש לו הומור מטורף או שמות, אחי. יש לו הומור משוגע. כן. מצחיק ברמות. זה מצחיק אותי שאנשים לא מאמינים באלוהים מסיבה אחת. אין בעיה, לא תאמינו. הכל טוב. אבל אתם לא מבינים שאתם הבדיחה שלו. כאילו רק בגלל זה. אנשים, אתה יודע, אולי זאת הבעיה, נראה לי שהתאיזם נובע מזה שאנשים קשה להם... הם חסרי הומור, כאילו, הם אנשים שהם ממש חסרי הומור, התאיזם, נכון? או חוסר הומור, או שקשה להם כאילו לקבל את זה של כאילו, פאקינג אני הבדיחה שלו, כאילו, צוחק עליי, אתה יודע. יום יום, אחי, יום יום. כי אני יודע בוודאות, תבין איזה בדיחות קשות ועמוקות, אני יודע בוודאות שנולדתי בטעות. תבין, הקיום שלי הוא בדיחה. אני ילד שלישי, אני חושב שיש 90% שגם אני. אז אני הראשון, אני זה שהתחיל שרשרת של טעויות. אתה אומר, פרצת את השכל. כן, כן, זה... לא, אני גם, כאילו, אני תכה, וואי, אני תכה להגיד משהו עכשיו, באמת, הכי לא מצחיק שתשמע בחיים, כאילו, באמת. אני הייתי קורא הרבה פילוסופיה כאילו וזה, ולוקח את זה קשה. התפיסה של אלוהים היא הרבה פעמים אנשים כאילו תופסים אותו ברצינות. כן, גם לא לוקחים אותו ברצינות, תופסים אותו כאילו הוא אדם. כן. כאילו זה משהו אנושי. לא יודע, מתפללים אליו שייתן לך כסף. אלוהים הוא לא פעולה, אל כאילו תקנה לו תכונות אנושיות. זה לא משהו שאתה יכול להבין. בדיוק, אם אתה יכול, אם אתה רוצה להגיד סבבה, אין אלוהים זכותך מלאה, אבל אם אתה חושב שיש, תבין שאתה לא מבין מה זה. בדיוק, זה, בדיוק. איך שאני רואה את זה, זה הדבר הכי קרוב, קודם כל המוח שלנו לא יכול לתפוס מה זה, כמו את האינסוף של היקום חמש מבין? זה אם תיקח את כל הגלקסיות ואת כל היצורים החיים וזה, זה הדבר ש... תחבר את כל זה ביחד, זה הדבר שהכי אולי מתקרב למה זה אלוהים. כן, לגמרי. וגם זה, מי אנחנו ש... אין לנו יכולת להבין את זה. אבל גם זה, אני מאוד מבין את אלה שאומרים שהם לא מאמינים, האם באמת הם לא מאמינים, או שזה... מרגיש לי מאוד שזה נוח, אתה מבין? כן, זה הכי נוח. גם להאמין זה נוח באיזשהו מקום. נכון. זה משחרר אותך מהרבה דאגות בחיים. נכון. מהרבה דאגות בחיים, אבל... אני חושב שאני, יש לי אמונה שיש שם משהו. בכלל אני חושב שלהיות יהודי זה דבר די גדול בעולם. עמוק. כל הגויים בבית. אני לא, אם אתם רוצים לשייך אותי לזה, משהו פשוט כאילו, הרדיפה וההצלחה למרות כל הקשיים, כאילו אנחנו באמת 16 מיליון בעולם ש... הנצרות והאסלאם שולטים, ואנחנו פה עדיין נושמים ובועטים, וזה באמת נס, כאילו, אנשים לא מבינים... שרדנו. כן, אנשים לא מבינים את הנס הזה, את הסטארט-אפ הזה. אני באמת חושב שזה... תכלס, כן, אני גם לא מתלהב מיהודים כדת, אלא בוא נה, הדרך שעברנו. כן. וואו, אחי. כן. תודה. לגמרי. זה... אבל מצחיק אותי שבאמת אתמול במקרה ראיתי עוד פעם את הספיישל של ארי שפיר שהזכרתי מקודם, ולא פעם ראשונה שראיתי, הוא קרא אותי הכי פשוט הופעת. מה, הוא היה ישיבה כאילו? היה בחור ישיבה? הוא צוחק על זה? היה בחור ישיבה, והוא מדבר על הקטע שאומר, יהודים, יש לנו גזענות מסוג מיוחד. מצחיק. אנחנו לא אומרים על השחור או האסיאתי או הזה, כולכם מבחינתי גויים. עכשיו בקהל שלו יש ים גויים, כן, זה באמריקה, בדיוק. ואז הוא עושה כאילו, מבחינתנו, אתם 31 גוונים של גוי, זה לא... תמיד. מצחיק רמה. הוא צוחק על זה, וזה... הבחנה יפה על היהדות. יש לו שם הבחנות, אחי. הוא מביא לך הבחנות של באמת תלמיד ישיבה, הוא מדבר על כפרות, על בטל ב-60, דברים שהם עמוקים מהגמרא. מדהים, בטח לך. יש לו חומרים מאוד מאוד טובים. תקשיב, מופע מדהים. שום... אני אוהב עולם השיר של מיונות. זה כיף שאתה, שבן אדם, ומה שיפה, אני ממש צחקתי, אני פשוט גם באתי מהעולם הזה, אני למדתי גמרא בבית ספר וזה, הייתי בבית ספר בבתי. פה בבת ים? כן.
ומאוד הדהים אותי שהוא בכלל מנגיש את זה באמת, הוא כאילו צוחק עליהם, אתם גויים, אתם זה, אבל הוא מנגיש להם את זה, הם גם צוחקים איתו. מדהים. איזה מדהים זה, אחי. מדהים, מדהים, להנגיש את העולם הפנימי שלך, זה באמת מדהים, זה באמת מדהים. ובתכלס, רוב הצחוקים שלו זה כזה על האשכנזים, כי הוא אשכנזי, זה כזה הרבה הומור עצמי. הוא אמריקאי, כאילו, מה הוא? הוא אמריקאי, כן. הוא יהודים בארצות הברית, זה מצחיק ברמות, כן. אבל תקשיב, אם בן אדם, נגיד, רוצה להבין מה זה בבסיס, מה זה יהודים, ההופעה הזאת גם אחת המלמדות, מצחיקה בטירוף. כן. והוא מסביר לך על יש אשכנזים, יש מזרחים, והוא ממש, כאילו, מומלא, אם אתם גויים. אם אתם גויים, זה ההופעה בשבילכם, כאילו, להבין שנייה מה זה יהדות. או גם יהודים שאין להם שום חיבור לזה, וסתם מעניינים, סתם סקרנים, זה לא בקטע של להתחזק. זה מה שאני אוהב בסטנדאפ, שיש לך אמירה, אתה מספר משהו לעולם. ממש לומדים שם, אחי. כן, ממש מספר משהו לעולם, זה מדהים. זה, וואו, תופעה מאוד מומלצת. ונגיד, איזה סטנדאפיסט, ככה, יש לך איזה מישהו שאתה אומר, בוא נגדלתי עליו. גדלתי. לא יודע, ממש איזה דמות כאילו שאתה ממש לוקח ממנה הרבה. אז אני בארץ, אני חלק את זה בארץ לארצות הברית, זה שני האנשים שאותי אולי הכי מצחיקים, בארץ זה דניאל חן, אני ראיתי מלא סטנדאפ כשהייתי ילד, אבל היום אני חושב שההשראה הכי גדולה שלי זה דניאל חן, אני חושב שהוא הכי מצחיק בארץ, מהסיבה הפשוטה, שלא משנה מה הבן אדם הזה מוציא מהפה שלו, הוא לא מנסה להצחיק אותך, והוא כל כך, זה פשוט, לא ראיתי שמחה כזאת של בן אדם בחיים, ובעולם זה ביל בר, כאילו, וואו, וואו. זהו, דניאל חן הוא מצחיק במהות שלו. זה לגמרי. ראיתי חיקוי, פשוט לגמרי. ראיתי חיקוי של נועה מונגר, איך הוא מחכה דניאל חן, זה עושה כזה, מה קורה חברים? כן, אתה יודע, כזה. זה שובר אותך, זה שובר אותך, כאילו, זה לא כזה חיקוי כאילו מדויק, וזה מצחיק ברמות. בדיוק, סתם חיקוי מטומטם כזה, אבל הוא כאילו נותן לך את האווירה של ממש. הוא כאילו סיפר שכל פעם שהוא מרגיש לא טוב וזה, אז הוא פשוט עושה חיקוי של דניאל כדי להתעודד. אתה מבין? איזה גאוני. היי, נועם גדול. כי, וואי, זה, כן, אני באמת שם לב כמה, כמו שאמרת, ראיתי הרבה פודקאסטים, ועד היום, אני אוהב להקשיב לפודקאסטים של קומיקאים מדברים. כי זה מעבר לקומדיה, ההבחנה שלהם על החיים. בדיוק, נקודת מבט מדהימה. זה כיף, זה יש כל כך הרבה מה ללמוד מזה, אחי, שזה מדהים. נכון, לגמרי, לגמרי. אני חושב שבאמת הוא אחד מהאנשים שגרמו לי לעשות סטנדאפ. רציתי להיות בווייב הזה, כאילו. רציתי פשוט להיות, אני מקנה בשמחה שלו. אני מקנה ב, לא יודע, באיך שהוא נכנס לחדר, והחדר משתנה בשנייה, כאילו. איזה מדהים זה. זה טורף. אני מת עליו. וביל בר פשוט גאון. הוא לוקח את החברה האמריקאית ומפרק אותה לגזרים, ווואו, הסתכלות גם מדהימה. הוא מפרק את זה כאילו בעצבים על הבמה. כן, כן. אני מת עליו. אני מאוד אוהב את הסגנון שלו. תשמע, אני אומר לך את האמת, אני לא אשקר לך. הרבה יותר אהבתי את ביל בר שלה לפני 7 שנים, כאילו. נכון. כאילו, לדעתי, הפוליטיקלי קורקט קצת, קצת פגע בו. נכון. לא יודע, אולי לא הקשבתי הרבה לאחרונה, אבל מאוד הייתי אוהב שהוא אמר דברים מאוד כואבים, מאוד אחי, שנוגעים לך עמוק, עמוק ללב. בדיוק כמו שאמרת על התרבות, שוואלה היום, אם הוא יגיד את אותם דברים. אין מה לעשות, הוא חייב לי, זה ברור, אני מבין אותו. אני בטוח שזה הוריד להם את ה, הם חשבו פעמיים לפני כאילו כל מה שהם אמרו, כאילו הוא ודייב שפל. כן, אבל על אחי, הוא פשוט היה מצחיק, והוא היה אומר דברים נכונים. בואו נדבר על זה. אתה חושב על זה שאתה מופיע? בואו נדבר על זה כרעיון, שנייה. אוקיי. מה הכוונה? אתה שאתה כותב חומרים, אתה נזהר במה שאתה אומר? אני קודם כל, זה מתחבר, אני רוצה לדבר כאילו על מה שרציתי להגיד כהבחנה, לא על ביל בר, ואני גם אענה לך, זה מתחבר. כאילו, באתי להגיד כזה דבר, הוא היה אומר דברים מאוד אמיתיים, מאוד נכונים, יכול להיות שהם ישמעו, אוי, מה הוא אמר, אבל הם מאוד אמיתיים ונכונים, בבסיס שלהם הוא לא היה אומר שטויות או שקרים, סבבה? והם גם מאוד מצחיקים, בגלל שהוא יודע להגיש את זה ככה.
והיום בוא נדבר על זה רגע, עזוב את בירבר באופן ספציפי, אסור לו להגיד את הדברים האלה, זה קצת אותי מזעזע, זה נורא, זה לא תקין, אני לא יודע אם זה אסור לו כמו שזה יפגע בביזנס. בסדר, אז ככה משתיקים, הם לא יגידו לך, תשמע אסור, נכון, כי כאילו אם יגידו לך אסור לך, זה, וזה נכון, הנה, זה מתחבר לשאלה שלך ששאלת אותי, שאני יודע שאם אני אתבטא בצורה מסוימת, קודם כל אני אומר לך אמיתי שראיתי שזה באמת יכול לפגוע, זה יכול לעורר שערות, ולפעמים זה לא באמת משהו חשוב, אם זה לא באמת משהו חשוב אחי, אז תוותר על ה... אתה מבין מה אני אומר? תוותר על הגסות או על הלא יודע מה. אני מאוד רוצה לדבר על פוליטיקה בסטנדאפ שלי, כי לא יודע, כי למדתי את זה, באתי מזה וזה, ואני נזהר, אני לא... יש מקומות שאני לא מתקרב, כאילו, למרות שבא לי. בא לי, אחרי שנחבא את המיקרופון, כאילו, יש לי איזה כמה דברים שכתבתי, כאילו, אני אספר לך וזה, ואני חושב שאין לי אומץ לעלות איתם פשוט. מה אתה אומר? כן, כן. אתה אומר, זה לא... זה לא שחלילה ישמעו את זה כאילו, כן, זה... אני לא אספר כן. את זה פה, כי אנשים... היום. אתה בשנייה יכול, כאילו... זה נושא שמאוד קשה לגעת בו. כן. אתה יכול להרוג ערב, כאילו. אני מרגיש, אומר לך אמיתי, את הדעה שלי על פוליטיקה, שהיא כולה בולשיט אחד גדול, וסתם מנסים לפלט בינינו, ככה אני רואה את זה. אין ספק. תראה, אנחנו בטכנולוגיה היום, שבתכלס, אנחנו לא צריכים את ה-120 האלה בכנסת. כאילו, אתה צריך איזה מישהו שייצג, אבל לצורך הדוגמה, אם תרצה באמת לעשות משאל עם, הטכנולוגיה היום, או לצורך הדוגמה, בוא נגיד עוד 10 או 20 שנה, זה לא בעיה. נכון, חשבתי, כאילו, היה לי מחשבות בכיוון הזה, הבעיה ש... מה שקורה כרגע עכשיו, סבא, זה מלחמה... של אליטות על ערכים ועל דמות של מדינה, כן. שזה לא נו, כאילו, באמת, אני חושב שמסכימים על רוב הדברים, ובאמת, אני לא חושב שאפשר לקדם משהו מהשלטון המרכזי, כי הייתי בזה, הייתי עובד מגזר ציבורי, הדברים שמתקדמים נורא לאט, המערכות שם נורא ישנות ואיטיות, אני לא רואה איך עילת הסבירות... לא יודע, פוגשת אותי בתור אזרח וכמה מהר היא תשפיע עליי. פשוט יש פה קרב כרגע, קרב איתנים עם כסף שמושקע, כן. וזה על, על ערכים ועל, לא יודע אם גם אינדוס תודעה, על איך כן, המדינה משהו. הזאת תראה. באמת, כאילו... וכאילו... מה שאני שונא בזה מרגיש לי שפשוט מנצלים את העם, לא אכפת לי אם זה הימין או השמאל, בשני הצדדים, כי אתה רואה הפגנות גם שלהם וגם שלהם, הם פשוט כמו איזה בשר תותחנים, לא מבין, ככה אני רואה את זה, הכוונה שלי, אני אגיד לך מה, אני אספר לך חוויה שהייתה לי, סבבה? הייתי באחת ההפגנות כי פשוט חזרתי מהופעה והם חסמו אותי, כן. אני לא יודע אם זה של השמאל, לימין, כן רפורם, לא יודע, לא יודע, אחת מההפגנות, כלומר אני לא עוקב, אני כבר לא יודע מי נגד מי. ווואלה, אמרתי, בוא נה, כבר הפגנה, כבר חסמו אותי, אני עם הבידורית שלי בנועל. כן, בוא נתפוס אותה. אמרתי, יאללה, בוא נעשה פה משהו, משהו, אני אדבר על מה שבאמת מפריע לי. כן. אז פתחתי את הדיבורית, בידורית, והתחלתי לדבר על יוקר המחיה, ואני אמרתי את זה. גם שמאלנים, גם ימין, גם אתם השוטרים, ככה אומר לכולם בזה. איפה תקנו דירה? איפה? מה? אני מדבר איתם. חלב, לפני רגע היה זה, פתאום 7 שקל, פתאום זה, אתה יודע, הכל עולה, הכל זה, וכאילו הנושא הזה מתארד לפני השטח, נכון, כאילו לא זה, קיים. זה הזיה. זה באמת הזיה, כאילו שהבעיות הרציניות שיש במדינה הם כאילו נעלמו מהמיינסטרים, כי התקשורת כל היום מתעסקת ב, לא יודע, בלהפיל את הממשלה הזאת, אוקיי? או להיות בעד הממשלה הזאת, וכל מה שצריך לעשות פשוט זז הצידה, ולא מעניין אף אחד. כן, ואני אגיד לך מה קרה. אני ראיתי שממש הרבה אנשים מההפגנה פשוט הצטרפו אליי, ואנשים באו ואמרו לי כל הכבוד וזה. וזה הרגיש לי מוזר, ואני אומר לך אמיתי, לי הרגיש באותו רגע
שכאילו אמרתי משהו שהם בכלל מפחדים להגיד, ככה לי הרגיש. אולי זה רק בראש שלי, אבל... כן. ואחי, דקה שתיים אחרי זה, בא השוטר בדרג הכי גבוה שם, אמר להתחבא את הבידורית שלך, אסור לך לעשות את זה. עוד איזה קטע לפני רגע היה רעש מטורף מההפגנה. אסור לך לעשות בידורית שבקפלן מרימים במים, יש מוזיקה ומסכים? התירוץ היה שזה היה אחרי השעה 11, אבל זה היה, בדקתי בחוק, וזה באזור שהוא לא מפריע לאף אחד, זה באזור ממש ליד השלום. Okay. ובחוק אומרים שאם אתה באזור מגורים, זה מפריע למגורים, מפריע למנוחה. Okay. לא הפרעתי למנוחה של אף אחד, חיבו לי וקיפלו אותם גם. כאילו, לפני זה נתנו להם להפגין, פתאום כבר הם הבינו ש... בוא כנראה, לא יודע, ביניהם, אני סתם זורק עכשיו ספקולציות, אמרו, יש פה מסית, זה, צריך כנראה, לא יודע. אבל מה קרה בפועל? אמרו לסגור את הזה, והתחילו כאילו פתאום פקודות של לסגור את ההפגנה, יאללה, להוציא אותם. מוזר. לפני כמה חודשים זה? לא מזמן, נראה לי לפני איזה חודש וחצי, אני חושב. וואלה. זה שבת בערב, כאילו? נראה לי חמישי בערב, רביעי בערב, משהו כזה. וואלה, מוזר, אוקיי. וכן, אחי, אני לא יודע, היה לי מאוד מוזר העניין הזה. אומר לך כאילו בקטע הזה. זה מצב, זה מצב מטורף שלא פשוט... מה שקובע אם מתקדם משהו או לא, הוא השיח שיש כאילו בתקשורת. ורק אנחנו מפסידים בתור ציבור כאילו. חד משמעית, אנשים יותר מדי מוזנים מהבולשיט הזה. אי אפשר לראות לא את זה ולא את זה כאילו. מצחיק אותך, תשמע, אני אומר לך את האמת, בתור אחד, אני לא מתבייש לדבר על זה. אני תכלס די במרכז, אבל כאילו, במיוחד בבסיס של אם תלך אחורה, הייתי קצת לכיוון הימין, אבל אני רואה את הפטריוטים, במקרה, באתי לדודה שלי. מצחיק, אחלה חומר לסטנדאפ. כן. אני את הכי מצחיקה. לא, אז זהו, אני לא רואה. אבל איזה פעם באתי לדודה שלי והיא ראתה את זה, אחי, אני רואה כאילו פרופגנדה, חושמות. כן, לא, מטורף. וכאילו, ואני רואה, ויש ערוץ, שאתה תראה פרופגנדה על השמאל, ערוץ של פרופגנדה לימין, כאילו אין לך מישהו ניטרלי, מישהו אמיתי. חד משמעית. אין גם, אני לא חושב שיש בפלטפורמות האלה פלורליזם כאילו של אנשים מכל גווני הקשת, כי בסופו של דבר הם נמצאים באיזה מקום שהם לא מכתיבים להם מה להגיד, אבל הם בחברה מסוימת וגם ההתבטאויות שלהם צריכות להיות ממותנות, והם לא באמת יכולים להגיד את השם של הליבם, וזה הולך כאילו לכיוונים קיצוניים משני הצדדים. זה העולם שאנחנו חיים בו כרגע לצערי. איך השיח, אני אתה ממש דיכאונית אחי. כן, אני עוד רגע חותך ורידים. כן, נהיה שיחה, נהיה שיחה. אני גם לוקח את זה קשה בגלל זה גם. אני מבין אותך, כן. פוליטיקה וכאילו, לקחתי את זה קשה תמיד. זה גם קורה לי שלפעמים אני פוגש חבר שלא ראיתי אפילו איזה שלושה שבועות, וכאילו כל החבר'ה וכיף וזה, פתאום עולה פוליטיקה, התחרבן הישיבה. כן, התחרבן הישיבה. הלך הכל, אחי. תשמע, בוא אני אספר לך משהו, אני מאוד מאמין באמת ולדבר עליה. לא זכור לי חוץ מפרק אחד שאני גנזתי נטו, כי הוא היה נוראי, פשוט סבלתי ואמרתי, אני לא רוצה שאנשים בבית גם יסבלו. ברור. אז חוץ מזה, היה לי איזה צנזור מאוד קטן מפרק, שאני לא אכנס לאיזה פרק, אבל... צנזור שהוא קשור לפוליטיקה, כי פתאום דיברנו על איזה משהו וזה וזה, ואז האורח אמר לי, אז עוד תחתוך את זה, פתאום היה דברים ש... תשמע, אני מבין את זה. זה. אני מבין את זה. אני מבין, מצד שני מאוד כואב לי שמרגיש לי שלפעמים אין לנו חופש ביטוי, ככה זה מרגיש, זה ברור ש... לא, אין לנו, כמו שמה, שהיינו רוצים שיהיה לנו, בוא נגיד את זה ככה. אני חושב שאתה צריך, אם אמרת מקודם שבקינג קונג, בפקטורי, this is the ball game, אז היום this is the ball game, לדעת מה להגיד ומתי, ולהבין מי שומע אותך גם. ואם אתה רוצה להתקדם בתחום, במיוחד שאני מצטער להגיד את זה, אבל הסטנדאפ, ההצלחה שלך נמדדת באם אתה מפורסם או לא, ואם זה יכול לפגוע בך, אז אתה תחשב את המהלכים שלך ולא תגיד שום דבר. כן, אני אגיד לך, הפודקאסט שלי לצורך הדוגמה, אם רוצים לשרוף אותי מתישהו, פשוט תלכו לפרקים אחורה. כן, ותשמעו פורנוגרף, סתם. פורנו גם מדהים, לא סתם. כן, נכון. לא, אבל... אני זוכר שסיפרת לי שתיים. היה איזה משהו, לא משנה, אבל...
לא, אבל אני אומר לך אמיתי, כאילו משהו שדווקא אני מאוד שמח שראיתי לאחרונה באמריקה שחוזר, דווקא החופש ביטוי חוזר שם בפלטפורמות מאוד ספציפיות. אוקיי. Okay. יש... חשבתי שאתה שמח על זה שהם ביטלו את ההפלות, שזה חוזר. כן, כבר אין לי כוח לשטויות האלה, אבל מה שאני בא כן להגיד, שיש פודקאסט שאני הקשבתי לו ממש הרבה, ואני חפרתי עליו כבר אלפי טעמים בפודקאסט שלי, שנקרא קיל טוני, שהבן אדם שהוא העלה את הפודקאסט הזה, שהוא טוני הזה, טוני אינצ'קליף, חסמו אותו, עשו לו וואלה, כאילו כן, הוא כאילו קנסל. מה, באמת? מטוויטר? היה לו ספיישל בנטפליקס שנחסם, ועוד כל מיני דברים שנחסמו, כאילו, לא מפלטפורמות, אם אתה מגיע למצב שחסמו אותך בפלטפורמות, כנראה שהגעת לממש כאילו שיא של... לא שמעתי על זה, אני נקרא על זה, טוני הינצ'קליף? כן, חסמו אותו בנטפליקס, ובכללי כזה כאילו במיינסטרים, הוא המשיך עם העשייה שלו. והמשיך עם הפודקאסט הזה ועם כל מה שהוא עושה, והיום הוא חבר טוב מאוד של ג'ו רוגן וזה, ומעודדים אצלו שיח, אתה תשמע בפרקים הכי חדשים שלו, פרק שיצא השבוע, אתה תשמע שם בדיחות שאתה לא מאמין שזה נאמר, כאילו, אתה מבין מה אני אומר? הכי קשות שיש על הזין שלהם, אחי. הם אומרים, זה מה יש, איזה כיף, זה תחסמו אותי, תהרגו אותי, תעיפו אותי מהבר הזה, נעשה את זה בבר אחר. כאילו לא רואים בעיניים, זה האמת של... מדהים, אחי. אני אפתח איתך עוד נושא, כאילו אם אנחנו כבר מדברים על זה. שמע, קודם כל, אחד הדברים הכי גרועים נראה לי שעשו זה שעיפו את טראמפ מטוויטר. זה היה נראה לי לא הוגן, וזה היה נראה לי פשוט ביזיון, כאילו שמישהו לא משחק לפי הכללים שלכם, אז אתם משנים את החוקים. וזה אחד מהעוולות הכי גדולות שאני ראיתי של חופש ביטוי. דבר שני, אני לא יודע אם אתה מכיר את הקבוצה של ארז בירנבוים בפייסבוק. שמעתי על העניין. כן. כן. אז אני מבין שיש שם בדיחות מצחיקות וחולות וזה, אבל היה שם איזה קטע על חיילי צהל שאין מה לעשות. יש דברים שהם... הומור הוא לא רק צריך, הוא צריך להיות באיזשהו... לא טוב טעם, אבל צריך כאילו גם לדעת איך להגיש דברים שזה לא נוגע ב... כאילו לצחוק על מישהו שהוא חלש, מה מצחיק בזה? אני אגיד לך מה, אני לא הבנתי מה קרה שם בפוסט, אבל אני אדמה את זה כאילו לצערי, זה היה משהו מאוד מזעזע, זה מה שהבנתי, אני לא יודע בדיוק מה קרה, אבל זה כאילו ברמה של חייל, או כמה חיילים, לא יודע מה נפטרו השבוע, וכאילו צוחקים ברמה של... באמת קשה לי להגיד את זה, אבל זה מאוד קרוב לכאילו להשתין להם על הקבר, או לא יודע, כאילו דברים מזעזעים. מה מצחיק, כאילו, לא יודע, זה כמו להצביע על נכה שהוא נכה ולצחוק עליו, כאילו. כן, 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 אני מבין אותך לגמרי. אני אגיד לך מה, אני מאוד מאמין בהומור שחור ופוגעני, בוא נגיד, עשיתי מרחאות למי שרק מקשיב, כאילו כשאומרים פוגעני, אם יש לי לצורך הדוגמה בדיחה על אתיופים, חשוב לי מאוד שאתיופים יאהבו את זה. אני אדוק את זה בקהל שיש אתיופים. אתה מבין? אם יש לי הומור שחור לצורך הדוגמה, הומור מאוד שחור לצורך הדוגמה, אם זה חלילה, גם על משפחות שקולות, אז אני אדוק את זה על משפחות שקולות. אני כאילו, לא יודע מה, אחרת, מי אני שאני אספר? ברור, מה אני אומר? ברור. אז כאילו, צריך את האומץ וזה ולבדוק, אבל להיות איזה דמות באינטרנט דמיונית של אף אחד לא יודע מי אתה, ולזרוק איזה בדיחות כאילו בלי אחריות, זה להיות אפס, אחי. כן, לא יודע, יש דברים ש... יש משהו בהומור שכאילו ברגע שלא יודעים, לא יודע, כאילו הומור שחור, ברגע שלא יודעים איך... יש דברים ענקיים, כי יש דברים ממש מצחיקים, אני לא... הדוגמה היחידה שעולה לי, נגיד, זה בדיחה של סטנדאפיסט אמריקאי שאומר ש... מישהו רצח מישהו, והוא קיבל, מישהו כאילו נאשם ברצח, והוא קיבל 17 שנה, ואז עשו משפט חוזר וגילו שזה לא הוא, ואז כאילו, אם זה היה אני, אז הייתי הולך ורוצח מישהו. כן, שמעתי. מצחיק, כאילו. כן. לא יודע, זה בדיחה מצחיקה, כאילו, זה הכחה של הסיטואציה, כאילו, זה לתת על זה זווית מזה, אבל לא. כאילו, לדרוך על הבן אדם לשם הדריכה עליו, כן. קשה לי עם זה. לא, גם תחשוב על זה, אחי, ממה שהבנתי, זה היה איזה בדיחה על חיילים שלא מזמן נרצחו. כן, במשהו בבקעת הירדן, לא יודע, לא יודע. עכשיו, אני אומר לך, כאילו, תחשוב על המשפחה שלהם שעוד מתאבלת, כאילו, אתה מבין?
אני אומר לך, אמיתי, אני לא יודע מה הייתה הבדיחה, אבל אם היא סופר מצחיקה, ואתה הגשת אותה מאוד טוב, בוא תחכה עם זה חצי שנה, שנה, ותהיה בן אדם גם, תבין מה אתה מגיש פה. תבין מה אתה מגיש. עוד פעם, אני מאוד מאמין שאפשר לצחוק בהכל, על הכל. אבל תעשה את החושבים האלה רגע, אולי תתייעץ עם חבר, אתה יודע. תשמע, מה אתה חושב על זה, זה תתייעץ עם... כי בין חברים, אחי, אני הכי מאמין שבין חברים ומשפחה ואנשים קרובים, צריך באמת לדבר על הכל. באמת על הכל. אפס זה חסם. אפס. נכון, זה הכי בריא שיש לי. אני, יש לי חברים אתיופים, תשלים אחרי זה מה אני אומר להם בפנים. ברור, ברור. אומר להם הכל. או לא משנה מה, וגדלתי עם רוסים ועם המשפחה שלי, אני מדבר הכי בוטה והכי זה, ווואלה, אם אני פוגע בהם, תגידו לי, אתם קרובים אליי, אז אני אפסיק לדבר ככה. נכון. אבל שאתה בשיח ציבורי, תבין שהרבה אנשים יכולים להיות חשופים לזה, ויש לזה השלכות, חד משמעית. אז משם הגיע פוליטיקלי קורקט, הוא הגיע בסופו של דבר, מכוונות טובות, אני רוצה להאמין. אני גם רוצה להאמין. אבל לצערי, ככה אני חושב שיש אנשים שמנצלים את זה לרעה ולוקחים את זה כבר, אז דיברנו על המקרה לאיפה פוליטיקלי קורקט הוא חשוב, נכון? אם חליל החייל נהרג ודברים כאלה, אבל יש רמות שקצת, כאילו, לא מדבר, בואו... אני לא יודע לדייק את זה, אני חושב שבקומדיה לא אמור להיות לזה גבולות. לא, לא, אבל אתה יודע, סליחה שקטעתי אותך, אבל באמת שמעתי נגיד את אדיר מילר דיבר על זה, שהוא גם דיבר בדיוק על איזה פרק שהוא עשה בצומת מילר שצוחקת על השואה. אוקיי. שהוא כאילו כבן לניצולי שואה. הוא אומר, דבר ראשון הראיתי את זה להורים שלי. והם אמרו לו על איזה משהו מסוים, על איזה בדיחה שם, שהם אמרו לו, שומע את זה, כן, אל תעלה. תריפן. וכאילו הוא דיבר על זה שהתפקיד שלנו מאוד מסכים איתו בזה, זה לבדוק את הגבולות. ממש לגעת, לגעת בזה, לראות. חד משמעי. אבל בסדר, כן, סליחה שקטעתי. לא, לא, אני אומר לך... כי אמרת ללא גבולות, יש, אני איתך. אני ערב סטנדאפ שלי, שזה במה פתוחה, אנחנו באים לבדוק שם גבולות, אז אני קורא לו ערב סטנדאפ ללא גבולות, זה המיתוג. חזק. הבמה הפתוחה. תבינו, שם אני אגיד דברים מזעזעים, כאילו יכול להיות. יכול להיות שנתרסק לכם על הראש. כן, יכול להיות שהכל, אבל לא רק אני גם מעריך אנשים שאני לא יודע מה הם יגידו, זה במה פתוחה. אני חושב ש... הרבה מהפוליטיקלי קורקט מגיע מאנשים שמאוד, הם מאוד מאוד רגישים לזה שצוחקים עליהם. אני אין לי בעיה, תקראו אותי, כאילו. אני שמישהו מחכה אותי, זה האושר הכי גדול שיש בעולם. שמישהו מחכה את הטונציות שלי או של הדרך שאני מדבר, זה מצחיק אותי ברמות, אבל שיש אנשים שהם אובר רגישים לזה, אני יכול לדבר איתך כאילו מהחיים האישיים שלי, יש לי מלא דברים שאני רוצה לכתוב על הזוגיות שלי. וחברה שלי לא מתה על זה כאילו, היא לא מתה על זה שאני אעלה עם זה על הבמה וזה, למרות שזה דברים סופר מצחיקים. ואין מה לעשות, אני מצנזר מלא בדיחות כאילו, כי יש אנשים שהם רגישים לזה ממש. ומה שהפוליטיקלי קורקט, היא מנסה להגיד, חבר'ה, כולם רגישים לזה? כולם רגישים לזה? לא יודע, בצורה כוללת, תנסו לשמור על ההומור באיזה גבולות של טעם טוב, וזה מגביל אותך, וזה הרבה פעמים מגביל אותך ופוגע בקומדיה. כן, תראה, בסופו של דבר, זה גם מאוד תלוי מה אתה מכוון לעשות. אם אתה מכוון בקומדיה, לצורך הדוגמה, להיות סטנדאפיסט שמוכר כרטיסים, זה דבר אחד. עוד פעם, זה לא שולל, כן. אבל כשאתה מוכר כרטיסים ויש לך קהל שרוצה להיות אותך, לראות אותך, במקרים מסוימים אתה יכול להיות הכי שחור שבעולם. נכון. בארץ, אצלנו, אבל אם זה אתה רוצה להיות מאוד, מאוד כאילו, בוא נגיד פרובוקטיבי, או לא יודע איך תקרא לזה, מאוד חוצה גבולות. אתה תדע שזה יביא אותך. בדיוק. אתה תדע שזה יביא. חד משמעית, זה לא יבואו מבוגרים, לא יבואו דתיים, לא יבואו, אתה יודע, לא יודע, אתה לא יסגרו לך דלתות. יסגרו לך דלתות. אני נגיד, שמתי לב שדתיים מאוד אוהבים אותי, וגם באתי מרקע כזה, וזה לאחרונה. משהו שמההבנה הזאת, אני מאוד רוצה, תשמע, בסופו של דבר אני רוצה לשמח אנשים. ברור. מלך האמיתי, ואני רוצה לשמח אותם, אז כאילו, אני קצת משתדל. אחלה כיוון לכתיבה. כן, שזה, ואני קצת משתדל להפחית בגסויות, גם אם אני גס, להיות מעודן. נכון. אתה יודע, לא להגיד להם בפנים שלכם, כי אתה יודע, כן. לשים להם את זה בפנים. כן, כי... נכון. אז זה משהו, ואני לאחרונה מאוד גם לומד מסטנדאפיסטים, שמעתי על סטנדאפיסט, על מוחמד נעמה, שכאילו, עכשיו מה שאני אגיד יכול להישמע מזעזע. אוקיי. אבל
אבל אני כאילו בכוונה אני אגיש את זה מזעזע דווקא, כי אני אסביר את זה. הוא כאילו צחק על זה שהוא שכב עם כבש, אבל יפה, הוא לא, אבל יפה, הוא לא אמר את זה ככה, הוא פשוט איכשהו הגיש את זה, ואיך שזה מצחיק, הוא הגיש את זה כל כך יפה ויורד בגרון, כי לא יודע, הוא סתם דיבר עם הקהל, ומישהו אמר כזה, אנחנו שלישייה, הוא אמר, זה קטגוריה שאני מאוד אוהב, גם כבשים, אתה מבין? הוא לא, הוא לא אפילו, הוא לקח איזה כאילו, במילים מאוד כזה, וזה ענק, זה אני מאוד מצחיק, גם הוא, גם אברהים מאוד מצחיקים אותי, כאילו, הם עושים את זה יפה, הם מדברים על מה זה להיות ערבי במדינת ישראל, מפרקים את זה יפה מאוד על הבמה. לעומת, אני מאוד אוהב, מאוד אוהב. לעומת זאת ראיתי באחת הבמות הפתוחות, אירחתי חבר, שהוא פתח את הסט שלו ב... אני באמת לא אגיד את המילה הראשונה, אתם תבינו, המילה הראשונה, הבנתם? כבשה. סבבה. אז יפה, יש דרך, כמו שאמרתי, לצורך הדוגמה, הבאתי את הדוגמה מאוד יפה של מוחמד לאמה, שמאוד כזה מחליקה בגרון, אתה יודע, אומר זה ז'אנר, זה ז'אנר. כן. תיקחו. ובסופו של דבר, ויש להגיד את האקט, שזה סתם, אני אגיד לך מה, אותי יכול להיות שזה מאוד יצריק. אני יכול להיות. ויכול להיות שעוד הרבה אנשים. אבל אנשים מסוימים זה סתם, זה הטרלה כזה. כן, כן, יש פה הרבה כאילו, הנה, שמתי לכם את זה בפנים. כן. אתה מבין? זה קצת ילדותי. כן. מבין אפילו להגיד את זה? נכון. כאילו, כן, אני רוצה להוכיח משהו, אני רוצה את זה, ואז קצת מפסיק להיות המצחיק. להוכיח למישהו, לא להוכיח, אבל להטיף. יש הרבה עניין של הטפה לדעתי בסטנדאפ, כאילו. סטנדאפיסטים שהם מעליך כזה, שהם באים ללמד אותך משהו. כן. אני מאוד רוצה להגיע למצב אחי שבסופו של דבר אני אדבר על הכל ושזה ירד בגרון, אתה מבין? כן. על הכל אחי, על הכל. סבבה, ויכול להיות שההומור לפעמים יהיה קצת שחור אולי, אולי הוא יהיה קצת גס, כי ככה הם החיים. אבל אני לא, אתה יודע, אתה יכול למצוא מילים או דרכים להגיש את זה בצורה הרבה יותר נעימה. כן, לגמרי, אני מבין אותך לגמרי. גם למדתי את זה. סליחה. לא, אני אומר, יש כאילו, סופו של דבר, אני חושב שסטנדאפיסט זה הדבר האחרון, כאילו המטרה האחרונה שלו בעולם הזה זה לפגוע באנשים. חד משמעית. הוא ההפך, הוא בא לעשות ההפך, וכאילו זה, אל תפרשו את זה, כאילו, לא נכון. הייתה לי בדיחה שדי הפסקתי לעשות אותה, כי גם אם היא עובדת, הקהל היה מתהפך עליי כל הזמן. שהיא לא עוברת את הקהל, כאילו? גם אם הם צוחקים, אני רואה איך בהמשך ההופעה הם התהפכו עליי, שזה בדיוק צוחק על מה שאמרת, שכאילו אני עולה ואני אומר להם כזה, התחלתי לעשות סטנדאפ, כי אני רוצה לפגוע באנשים. בדיוק. אמרה מצחיקה להגיד על אותה. בדיוק. ואז מה, לאן זה הולך? אבל זה, לא יודע, אז גם אם היו צוחקים מזה, זה תמיד לא היה הולך טוב. אולי באמת שאלת שאלה טובה פה, שאני צריך לחשוב עם עצמי. אולי אני כן יכול לעשות את זה, אבל אולי אני צריך להמשיך את זה, לאיזה משהו ששובר את הדבר הזה, כן. אתה מבין? אז ככל להיות שזה עוד לא מבושל מספיק. בגלל זה לאחרונה אני כבר לא אומר את זה. כן, אבל, בדיוק. אבל זה בדיוק העניין. אנשים לפעמים מרגיש לי, אתה יודע, מפחדים נגיד להיות בשורה ראשונה. כן. הם חושבים שסטנדאפיסטים באים לפגוע. כן, שבאים לפגוע, אבל זה לא הסיטואציה. אנחנו משלשנים בתחתונים בדרך כלל שאנחנו במה. סתם, אני לפחות, אני אישית בסטנדאפ שלי לא מדבר עם קהל, אני לא שם עדיין, אני באמת מתרכז רק בסט שלי ובחמש דקות, ומנסות כאילו כמה שיותר להצחיק. אין לי שום רצון כזה שמישהו, יהיה לי יציחה עם מישהו מהקהל, והוא יוציא אותי מהטקסט שאני צריך להגיד. אני יודע שזה חלק מאוד מאוד חשוב לסטנדאפיסט, לשחרור של סטנדאפיסט לדבר עם קהל. פשוט ברגע שאני מדבר עם מישהו, אז אני תוהה כאילו איך אני שומר על מתח של צחוק, ומה אם האלתור שאני אביא כאילו יערוג את הפלואו שיש לי בראש. אני ממליץ לך מתי שתרגיש כן מוכן לזה, וזה הצעה שפשוט שמעתי מגדולים, כאלה שכבר מתפרנסים ועושים את זה. פשוט יש לך איזה קטע, לא יודע מה, נגיד הקטע הוא על דירות, לא יודע, סתם זורי. אז אני, ואתה יכול לבוא למישהו, או סתם לשאול את הקהל,
יש פה מישהו ששם משכנתה, סתם. עכשיו מפה יכול אולי לזרום איזה משהו מעניין. כן. ומקסימום אתה ישר חוזר לקטע שלך, אתה מבין מה אני אומר? השאלה זה שאתה זורק שאלה לאוויר, זה קורה לי מלא, כאילו יש לי קטע גם שהוא אילתור, אילתור מלאכותי אני קורא, אני לא יודע אם ראית אי פעם את הקטע שלי, אבל כאילו שאני שואל כזה, שאני אומר כאילו שאני לא במה, ומדבר על ג'פרי דאמר וזה, ואז מישהו שהוא לא מכיר וזה, ואז נותן שם איזה אילתור. אז כאילו, מרגיש לי שכשאני זורק שאלה לאוויר, החדר, אני מפחד שמישהו לא יענה. אז זה... זה נורא, אחי. אבל... זה יכול לשבור לי את התחת, כאילו, ב... שאני לא באמת. זה כאילו, אתה קורא לעצמך בור שם. לא בהכרח, אחי, אז אמרת, זה טוב שאמרת אלתור מלאכותי. באמת להתחלה, אתה צריך הרבה לחשוב כזה כמו מקטג עם מקרים ותגובות. כן, כאילו, מה יקרה, מה אני אעשה. לא, זה יפה, לא יענו. אתה יכול, תחשוב על זה אולי, בכתיבה שלך. מה אני עושה אם אף אחד לא עונה? מבין? קל אתה מוצא מפה משהו מצחיק. כאילו, סתם אני אחשוב על דברים שלי, לא, שלי קרה. כאילו, אתה יכול להגיד, אתמול תרגלתי את ההופעה, עשיתי את זה כזה בחדר שלי לבד, מרגיש אותו דבר. סתם, כאילו, סתם עכשיו עלה לי לראש. מצחיק, למרות שאני לא אוהב את הבדיחות האלה שסטנדאפיסטים אומרים על עצמם שהם לא מוכרים. לא בקטע הזה, אני אסביר למה, כי אתה הרבה פעמים השפה שאתה מדבר והמחשבות שרצות לך בראש הן יוצרות מציאות. כאילו, למה אתה צריך את הבדיחה הזאת? כאילו, אז אתה תצחק על עצמך שאתה לא מוכר וזה, והם יצחיקו אותך וזה, אז כאילו אולי תצ'אר לא מוכר בגלל שאתה ממסגיר את ההופעה, את ההתחלה של ההופעה שלך ככה. לא אחי, תבוא עם ביטחון, כאילו, תאמין שאתה תגיע, תאמין שאתה כן תהיה מוכר. אני פחות מתחבר לזה, כאילו, אני חושב שזה יכול, לא יודע, לשים אותך באיזה מקום, כאילו, לא טוב. וגם אין לזה, זה לא על זמני, זה לא בדיחות שהן על זמניות, כאילו. נכון. יותר מזה, אהבתי מאוד את מה שאמרת, כאילו שאתה שם לעצמך איזה משהו בראש, עזוב, יותר מזה, אם אתה אומר לעצמך, בוא נה, סבבה, זה קטע לחודש, חודשיים, אני יכול להבין את זה. ברגע שאתה מספיק שיש לך אפילו איזה משהו הכי קטן בראש שחושב ש... בוא נה, זה קטע שלי, אתה מבין מה אני אומר? זה נורא. פה זה בור, פה זה בור, אחי. למה שתגיד את זה על עצמך, כאילו? זה לא, הרי זה לא המטרה הסופית שלך, כאילו. גם אם זה, אז הרווחת את הצחוק הזה, אני לא יודע את מי זה מצחיק, כן? אבל לא יודע לי, כאילו... מצחיק, שאתה גר בדירה, לא יודע, קטנה, מצחיק כאילו דברים של ההתחלה, של הגריינד של ההתחלה, ואם אחרי זה אתה תגיע ותתפוצץ, אז כן הדרך מצחיקה, אבל לקבע את עצמך בתור מרם לא מוכר על ההתחלה, וזה לא... אני אוהב כאילו לצחוק על זה שאני לא מוכר בהפוך על הפוך, אני כזה עושה לצורך הדוגמה, אני בדיוק לאחרונה צובר הרבה עוקבים בטיק טוק, אבל רוב העוקבים שלי הם בכלל עוקבים אחריי פיזית. כל מיני שטויות כאלה. כאילו, אתה לא צריך, או נגיד יש לי כל מיני בדיחות עוקבים ב-only fans, או whatever, אתה מבין? כאילו, שטויות כאלה, אבל כן, אני מסכים איתך, אני פחות אוהב להגיד, או שכן, כן יש לי איזה משהו שאני די מנסה להימנע ממנו, אבל לפעמים מתבלבלים, פתאום אומרים, בן ברוך, זה לא טוב לי. כן. אתה מבין? כי הוא עושה את זה שנים. אז כאילו, אז יש לי בדיחות על זה שאם זה עולה, אז יש לי כזה, אני מקסים בן בטול. אתה זורק שטויות. אבל מבין אותך, כאילו, לא, אנשים מאוד שוכחים שלמילים שלנו יש הרבה כוח, וזה גם משפיע למחשבות, למחשבות יש ים כוח. כן, כאילו. צריך להבין את ה... תבוא ביג, תתרסק ביג, ותמשיך קדימה, כאילו, אל תוריד מעצמך, אל תוריד מעצמך. זה מה שאני מנסה, כאילו, קשה ליישם את זה, כן? אבל אני חושב שזה חשוב מאוד מאוד לסטנדאפ, רמת אנרגיה, ביטחון על הבמה, גם אם אין לך פאנצ'ים. יש לי איזה חבר, אני לא אגיד את השם שלו, כאילו, לא חשוב שמות, שהוא רק התחיל עכשיו להופיע וזה, והוא... אני לא חושב שיש לו פאנץ' אחד, פשוט כאילו נורא אני נוח על הבמה. אבל... חשוב מאוד. אבל הרמת אנרגיה, אחרי שהוא ירד בקטע האחרון שלו, כאילו אמרתי לו, תקשיב, אני אומר לך, זה אפילו לא משנה מה אתה כותב, ההתנהלות כאילו סטנדאפיסט שנים. וואו, איזה כאילו, חשוב זה. מה זה? כאילו, איפה אני ואיפה וואו, הוא? וואו, וואו. אני, אתה יודע,
מדהים בעיניי, מדהים בעיניי, השחרור הזה, כאילו, אז, אתה יודע, כי אתה יודע שכשהוא ידייק את זה, אז זה יהיה ממש טוב. יש לו ניסיון על במה, איך זה? כן, הוא מוזיקאי, כאילו, ועכשיו הסגרתי אותו לחלוטין, אבל... לא, מי יודע, תמיר בר, סתם, אבל כן, אני שמעתי שתמיר בר התחיל לעשות סטנדאפ, הוא אחד האנשים המצחיקים. אני מת לראות. אני גם מת לראות, להבין את החומרים וזה. הוא הופיע באנדמן האחרון שהופעתי. יצא לך לראות? טיפה ממש, אבל לא... אחרי זה התעופפתי משם, אבל הבנתי ש... מעניין, מעניין מאוד על מה הוא כותב ואיך הוא כותב ואיך הוא מגיש. מאוד מעניין. כן. אתה יודע, מה אני אוהב בו? שזה מזכיר גם דניאל חן, ויש אנשים כאלה. נכון. יש אנשים שאתה רואה שה... אני אומר, עזוב את הסטנדאפ. ההוואי שלהם, אתה רואה סביבם, יש כזאת עילה של הומור, הכל הומור. חד משמעית, פשוט מצחיקים ברמה לא הגיונית, ואין ספק בכלל, אין ספק בכלל שזה קנאה מאוד מאוד חזקה שלנו, שהוא לכל מקום שהוא מגיע, פשוט צחוקים, ומדהים בעיניו. היה לו כאילו את הסדרה הזאת שאני מאוד ממליץ גם לצופים בבית, סידורים עם תמיר, אתה מכיר את זה? לא, לא שם. תקשיב, מומלץ בחום. תראה אחרי זה. זה היה בכאן, והיה עם מיכל ינאי, עם נצ'ינץ' ולא זה, כל מיני. סתם מישהו בא איתו ליום סידורים. מצחיק. זה, אבל נכון, אבל בגלל שאתה יודע שזה תמיר בר, אתה אומר מצחיק. כן, ברור, ברור. זה כאילו הדבר הכי סתמי, הכי רחוק מלהיות מצחיק. זה היה כישרון, אחי. אבל, וואו, אחי, אתה לא מבין איזה שטויות. היה לו איזה פרק עם מישל דרוני, ואומר לו, בוא, אני צריך להשקוט את העציצים של האקסיט שלי. הוא גורר אותו איתו, כאילו. אני לא יודע, יכול להיות שחלק זה חרטות, אני לא יודע, כאילו, אבל איזה מצחיק זה, כאילו, חלק מהם סידורים, בוא, משקים את העציצים של האקסיט. וכאילו, ואז כאילו כל השיחה סביב זה, אתה כאילו עושה, אתה מבין שהיא האקסיט שלך. כאילו, תבין, זה נהיה דבר מצחיק מאוד סביב השטות הזאת. לא יודע איפה הוא פתאום דברים. מביא דברים, אחי. היה לו איזה פרק שסתם היה צריך לעשות טיפול, וכאילו, עם נצ'ינץ' הוא רק מדרדר אותו ל... כאילו, הוא עושה, מה, אם כבר את הטיפול, בוא תחליף גלגלים, בוא כבר זה, כאילו כבר, אתה יודע, סתם זה שאיתו. עם חברים, זה גם כאילו חברות שלי, איך אתה נהיה חבר של נצ'ינץ', או שהם חברים מהבית? נראה לי שהם חברים מהבית, הם חבר'ה כזה, נראה לי, וטונה וזה, הם כל אלה הם גדלו בפתח תקווה כזה. כן, כנראה. הם היו בהייטק, נראה לי חוץ מנצ'ינץ', אני לא חושב. לא חושב שנצ'י היה בהייטק. אבל תמיר וטונה היו בהייטק, באו מפתח תקווה. כן. והם גם אותו אזורים, כן, תמיר, טונה וניצור. כן. אבל הם גם נצ'ינץ', אחד האנשים המצחיקים, הוא כן. באופיש לו בהתנהלות. שמעתי אותו בפודקאסטים, שמעתי אותו, כיף לשמוע הוא אותו. הוא כיפי כזה, אני מאוד כן. אוהב אותו. יש לו וייב ממש טוב. עכשיו הבנתי שהוא התחיל לצאת עם איזו דוגמנית. וואלה, כן. וואלה, בריאות. כאילו שר שווארמה. כן, הקטע פה. יפה. זה קטע חדש שלך או שזה סתם כזה עלה לך? סתם, ראיתי כאילו, ראיתי זה אתמול כתבה וזה, נשבע שאין במה להתפוס, סתם. אז יפה. טוב, עזוב אותך עכשיו אנשים אחרים, כמה שהם אנשים מדהימים והכל, אבל אני אוהב שזה הרמות. שונא אחי שיש לך את התוכניות האלה, לא חשוב שמות, אתה יודע שהם רק מלכלכים על אנשים, זה משהו מהתרבות שלנו. חייב לתת לי דוגמה. לא חשוב שמות גיא פינס, לכאורה. לא בכך הם רק מלכלכים, אבל גם אם הם מדברים דברים יפים, זה סביב ה... מה זה, צהוב נמוך? סביב ה... כן, אוהב צהוב, אוהב צהוב, אחי. סתם פורנוגרפי, כאילו. אתה יודע, כאילו, כמו גם נגיד, היום, פעם הייתי אוהב האח הגדול, אתה יודע? אני אגיד לך למה. הייתי אוהב את הקומדיה שם, היה שם הרבה קומדיה. יש שם המון קומדיה. ופעם היו מאוד שמים את הדגש על הקומדיה. לאט לאט זה יותר על הצהוב, זה יותר על המלחמות, נכון. אני חושב גם שישר כאילו, אני לא מעורה בעונות האחרונות, אבל אני חושב שלהיכנס לשם יותר קשה מהישרדות נפשית. חד משמעית, יותר קשה מהכל. יש שם משהו מטורף, אחי. יש שם, לא יודע, מהירים אותם בבוקר, זה לא נורמלי כאילו. אחי, זה ריאליטי הכי חולני, הכי קשוח. יש שם קשה מאוד להיות בבית הזה, ממש. אחי, זה מטורף, זה אתה.
אתה יודע, יש לי קטע כזה שאני מספר, שלשום חוויתי אסון גדול, הייתי אח הגדול, כאילו זה ככה אני מספר את זה, ולא, לא באמת, אבל, אבל אני אומר באמת היום לדעתי לראות את זה, אתה, וואו, כן, אני לא יודע להסביר, זה כמו לראות טראומה שאנשים חווים בעודם מתאבד, אתה מבין מה אני אומר? כן, אחי, לגמרי, זה משהו... לגמרי, לגמרי, לגמרי. זה טורף. לגמרי, שמים אנשים שרגילים לאיזה משהו וגורמים להם לריב על תקציב ועל סיגריות ועל קפה ואתה יוצא משם, לא, לדעתי זו חוויה לא פשוטה. כי גם אם אתה הבן אדם הכי מכיל בעולם, בסדר? גם אם אתה באמת, בסופו של דבר יש תחושה ש... שיש אנשים שאי אפשר לא לריב איתם, כאילו לוקחים קונפליקטים, לוקחים פערים בין אנשים ושמים אותם בתוך בית, כאילו. כן. וככה זה מרגיש. נכון. יותר מזה, היו מקרים אחי שהייתי, זה היה נראה כאילו, כאילו, איך להסביר לך? הם עושים איזה מהלך שם בבית, לא מדבר איתך על הדיירים אפילו. שאתה אומר כאילו, הנה, הנה הגפור שהם שמים במדורה. ברור. והבנתי שבדיעבד, בדיעבד, אני אקום לדבר פה בגדר ספקולציות, אבל כן. כנראה זה נכון. לכאורה. הם הרבה גם עושים את זה מאחורי המצלמות, כאילו אתה יודע, איזה שעריכה ועניינים וזה, הרבה מלבים שם את האש כל הזמן. חד משמעית, אם רייטינג משחק וצריך שהרייטינג יעלה, אז צריך להיות כמה שיותר צהוב, כאילו. וכמה שיותר זה, נלחמים פה על זמן מסך. אין מה לעשות, ככה זה עובד. מבאס אותי שהרבה מהרייטינג, כאילו אני לא יודע, תראה, יש לנו אנרגיה. נכון, לבני אדם, אנשים לא מבינים דבר מאוד בסיסי בהווי שלנו, יש לנו אנרגיה מסוימת שאתה יכול להקצות, אם זה לאנשים, אם זה לדברים שאתה עושה, דברים שאתה רואה. אוקיי. ומרגיש לי שכתרבות אנחנו מקצים כמויות אדירות של אנרגיה למריבות ולתחכים ולהוא עכשיו עשה ככה או עכשיו ככה. למה? כאילו מה, איזה בזבוז, אני רואה את זה כבזבוז אנרגיה. חד משמעית. כאילו ולהרעיל את המוח, ככה אני רואה את זה. חד משמעית, חד משמעית, יש, לא יודע, יש כל מיני דברים כאילו בתרבות של היום, הרצון לדעת, הרצון כל הזמן לדעת, מי שלח לי וואטסאפ, מי זה, למה זה מעניין אותי? למה זה מעניין אותי מה הסטורי של ההוא ו... כאילו הכל נורא, נורא סביב ההתעסקות הזאת בחיים של אנשים. אחי, תעסק בחיים שלך. נכון. תעשה את מה שאתה אוהב. תהיה עם אנשים שאתה אוהב. אני באמת כאילו, לא יודע, אני עוקב אחרי אנשים שאני אוהב, אני פחות עוקב אחרי מפורסמים, והרצון הזה כל הזמן להתעסק ולדעת בחיים של אנשים, הוא נראה לי כאילו מאוד מאוד מושפע בתקשורת. וזה גורם גם למי שמנסה למכור לך בסוף להפוך להיות כזה, ואז ככה הטלוויזיה נראית. איזה נימה אופטימית. כן, אני באתי לדכא אתכם. אני לא יודע, אנשים בטוחים נראה לי שאני איזה, לא יודע שאני איזה, לא יודע מה, סטנדאפיסט אני בטוח לא, כאילו, סתם. רגע, לא, לא, אתה יודע, סליחה, צייר, כי העלית לי שאלה חשוב. אני פשוט בן אדם שהוא 95% בחיים שלו רציני, וב5% שהזמן שנותר לי אני עושה סטנדאפ, אז כן, אני עובד על זה, ואולי ההוויה שלי היא לא הכי מצחיקה. ההוויה שלך זהו, זה באמת מעניין אותי, אתה אומר שרוב הזמן אתה רציני? כן, כן, העבודה שאני מתעסק בה, אי אפשר לא להיות רציני בה כרגע, זה לוקח ממני המון אנרגיה, כל האנרגיה שלי מוכוונת לשם, ואז מגיע הסופה שיש לי כמה שעות לנסות לייצר בדיחות ובכלל להגיע לבמה עם אנרגיה נכונה כדי להיות מצחיק. אז כן, כאילו אני עושה סטנדאפ, אבל אני עדיין לא יכול, לא מאמין שאני יכול לקרוא לעצמי סטנדאפיסט, אני נהנה מזה בטירוף. מתי אתה חושב שתגיע לנקודה, כאילו, עוד פעם זה לא מבחינת זמן, אלא באיזה סטטוס אתה חושב שתהיה, שתגיד וואלה אני סטנדאפיסט? אז ברגע שאני אצבור מספיק חומר, משהו שאני... כמה זה מספיק? מספיק, זה 45 דקות שעה. אוקיי, אוקיי. כזה, ואני אתחיל לחמם אנשים, ואני אתחיל לעשות, כאילו, שתהיה לי הופעה שהיא שלי, שאני אגבה עליה כסף,
שיהיה לקהל, שאנשים שמכירים את הבדיחות שלי ויודעים כאילו מה אני שווה ובאים להופעה הזאת, אז אולי אני אקרא לעצמי סטנדאפיסט. כרגע זה המון המון עבודה ולהבין מה, איך אני נמצא על הבמה ומי אני על הבמה ואיזה דמות יש לי, וזה ייקח, אני אומר את זה בשמחה ובצער, כאילו בגלל מעורבים, אבל זה, אני מאמין שזה עניין של שנים, 4-5. כן, הגיוני. זה עניין באמת של קצב, אז במקרה שלך מה שתיארת מאוד הגיוני מה שאתה אומר, וזה טוב גם המודעות. אתה יודע, יש אנשים, יש כמה סוגים של אנשים שלא יגיעו ליעד, שזה כאלה שבכלל אפילו לא יודעים להגיד כיוון, אתה מבין מה אני אומר? כן. אתה מבחינת, לא יודע, אני עושה. או שיש כאלה גם שהם לא מודעים לתהליך. אני נגיד רציתי להגיע מהר מאוד לשלב מסוים, אז עבדתי מאוד קשה. עדיין זה לא אומר שאני איזה, אתה מבין? כאילו עדיין יש לי עוד כל כך הרבה ללמוד וכל כך הרבה לעשות וכל כך הרבה להשתפר. נטו, אני רציתי להגיע למצב שאני באמת ובתמים מאמין עם עצמי, אני סטנדאפיסט. עכשיו, אם אני אגיד את זה עכשיו, זה יישמע הכי יאיר בעולם וזה, אבל הגעתי לאיזושהי שלמות שאני כאילו, יש לי באמת את החומרים, הכמות שאמרת, ויש לי הופעות שאני יכול לעשות, וכאילו, אז אני ברמה של, בוא נגיד, הכי נמוך, סבבה, הכי בהתחלה, הכי בחיתולים של כאילו, אני מרשה לעצמי להגיד אני סטנדאפיסט, אולי אני חוצפן, אולי אני זה. לא, אני לא חושב שאתה חוצפן, אני חושב שאתה by definition אומן, כאילו, בהגדרה אומן, ואתה סטנדאפיסט חד משמעית, אתה מתפרנס מזה, זה מה שאתה עושה, אין פה שום מקום לספקות. יש כל מיני, לא יודע, אולי אנשים שהם הרבה זמן בתחום הזה או בתעשייה שיגידו, מה הוא פותח הופעה מלאה אחרי 8 חודשים? כן. שמע, אולי לעידן שלך זה היה נכון, שהיה צריך להופיע במות פתוחות 6-7 שנים, כשהיית פותח את זה. העולם השתנה, אין לך בעלות על האמת או משהו כזה, ושכל אחד יעשה כאילו מה שנכון לו. בסופו של דבר, הפידבק הוא מהקהל, והקהל קובע אם זה מצחיק או לא, ואם אתה מכניס מזה כסף או לא. ואם אתה מביא קבלות, אחי, אף אחד לא יכול להגיד לך כאילו שום דבר. כן, חד משמעית. עכשיו, ואהבתי מאוד מה שאמרת, שאתה עוד מגלה את עצמך על הבמה, אני אפילו לא היה לי את המודעות הזאת. פשוט כאילו עשיתי, סבבה? כתבתי, הופעתי ככה הרבה, ולאחרונה הגעתי באמת להבנה שאני די עשיתי את החיפוש הזה, ועכשיו אני באמת באמת כבר מתחיל לכתוב על דברים עמוקים, שזה פתאום גם דברים ארוכים, אחי, פתאום זה קטע אחד של סיפור, זה 3 דקות, אתה כאילו אומר איך אני אזכור את זה בכלל, כאילו קטע אחד של פעם ראשונה. מדהים. תשמע, זה מאתגר בטירוף, נראה מה עם זה. תשמע, איזה חוויה זה הסטנדאפ, איזה כיף זה. זה כיף, אף אחד לא, אי אפשר להסביר את זה, אני אחרי ההופעה האחרונה שלי שהלכה ממש טוב, כאילו לא הצלחתי לישון, פשוט כאילו רגיל, אני לא מצליח לישון. אתה לא יודע איך פרק את זה גם, אתה לא יודע איך אנשים מדברים. סתם יש לי איזה קטע שכתבתי כאילו שבהופעה השלישית שלי הופעתי בקומדי בר וזה, והייתי כל כך בהיי, הסט הגרוע שכתבתי אז היה כל כך טוב, שנסעתי מתל אביב לחיפה עם טרמפ, כי רציתי לספר לאמא שלי. עכשיו אני מגיע, 1 בלילה לבית שלי, אוקיי, מתל אביב, ואני גר בקיסריה, וזה, אף אחד לא נמצא בבית, כל משנים, אין לי חדר כי האחיינים שלי בבית, יושן בסלון, אחיין שלי מאיר אותי ב6 בבוקר, אתה יכול לנגב לי? אחרי שאני מסתכל עליו במבט, תגיד, אתה יודע מה עשיתי אתמול? אתה יודע כמה אנשים הצחקתי אתמול? וכאילו הוריתי לרצפה בשנייה, אחי, הוריד לי את כל העין, נתן לי סתירה שם לפנים. אבל הנה קטע סטנדאפ מדהים, אתה מבין כאילו מה אתה... אז גם ניסיתי לכתוב על זה וזה, אבל אני כאילו לא יודע איך להעביר לאנשים את ההרגשה הזאת שיש לך... בדיוק מה שאמר, אחי, אחרי זה תקשיב לפודקאסט. אין שלך כאילו, אתה הזין שלו, אחי, וגם כאילו, אני כתבתי על זה שכאילו, אחיין שלי ואני והוא מתחרים על הלב של אמא שלי. וואלה. אחי, תעזוב את אמא שלי, יש לך אמא. כאילו, תשחרר אותה, אחי, אני ביג'י סבתא שלך, אבל... סתם, אני, אתה יודע, אני מטריל אותו, וזה מגיע לגן שלו, מתחיל עם בנות.
יורק לו בגן. איזה שטיר. יפה. איזה כיף שהזמנת אותי. תשמע, היה אחלה. היה לי שיחה מדהימה. לא יודע מי מאזין לזה, אבל היה לי תענוג. יש לי איזה שני מאזינים קבועים. כן. אבל לפעמים מתווספים. אני מאמין שעם ההשקעה שעשינו היום, זה הפרק הראשון עם אוזניות. הפרק הראשון. לא, באמת, הוא הרים פה אולפן. אני באמת לא ראיתי כזה מקצוען. באמת. איזה אולפן, איזה, איך הוא יודע את הציוד, מה זה, איזה הבנה בציוד, שמע. זה בזכות, אתה יודע, הרחתי לפה... מה, הנדסה? שני חבר'ה מפודקאסט אחר, יש להם פודקאסט משלהם, ונתנו לי עצות וזה, אז תודה רבה להם, מדברים דוגרי. כן, לא, חשבתי של סטנדאפ, חשבתי אולי מה שאני מכיר, מדברים דוגרי? על מה הפודקאסט? שהם מדברים דוגרי. הם, כן, יש להם... פרקים ביניהם, הם שני חבר'ה, ולפעמים גם מביאים אורח, והם מדברים דוגרי. חזק. נשמע טוב. כשרוצה, תחפשו מדברים דוגרי. כן, אבל איזה חמודים הם הכי, נתנו לי טיפים. מדהים. יש לך חסות כאילו? אבל כאילו, חסויות כאלה בפודקאסטים שאין לך לא... כן, יש במבה לולו. גלידות פלדמן. כן, גלידות פלדמן. אתה יודע, הייתי עושה בפרקים הראשונים, היה לי כאילו חסויות כאלה מאוד זולות, כל מיני עוגיות ודברים שאתה לא מכיר גם, כסגנון במבלולו כאלה. מצחיק ברמות. ובדיוק זה היה חלק מהגג, ובפרקים מסוימים שהיה פה חבר'ה עם מנצ'ים אחי, כי לפעמים אנשים באים אליי כל מיני... מושנים. יש פרקים אחי מושנים. אני רוצה להתנצל אם אתם שומעים את זה, אני סחי מת, אוקיי? אני מודע לעניין הזה. ואני יודע שבסטנדאפיסט, כאילו סטנדאפיסטים וזה, יש הרבה סטלניות. סטלניות, לא יודע, אנשים סטלנים, אז אני לא. היום שמחתי לארח אותך כי, וואלה, אני שמח לארח אותך גם כי היום הייתי בווייבים של להיות סחי. לפעמים יש וייבים כזה של יותר, לא יודע מה, לשתות בירה, לשתות זה, אבל זה. ומה, איך זה להיות סחי? בואו, אולי נדבר על זה. שמע, זה לפעמים זה יכול להיות מאוד מאוד מעייף. כאילו, אתה כל היום, המוח שלך כאילו כזה, מאוד מאוד מחובר, מאוד מאוד מודע, מה אני אוכל, מה אני זה, ולפעמים בא לך לשכוח. לפעמים בא לך לשכוח ולהפסיק להיות מודע, המודעות היא הורגת, היא הורגת גם הומור, דרך אגב. הרבה מאוד סטנדאפיסטים, כאילו, דווקא זה שיש להם חוסר מודעות, הם עולים על הבמה ומביאים אותה, כאילו, שאתה מודע, ואתה עולה על במה, אז כאילו אתה חשוב לך כל פיפס, אתה לא יוצא מהראש של עצמך, ואז גם הצחוק שאתה תשיג כנראה יהיה אפסי, וזה בסה, כן, זה לא תחום של סחי. חד משמעית מרגיש לי שאתמול לצורך הדוגמה, אני חושב שהייתי באובר מודעות. היה עדיף לי לפעמים... לשחרר מהאירוע. אני חושב שהמודעות היא מאוד חשובה אם אתה מקליט, תקליט, ואז אחרי זה תבין מה הלך וזה. תוך כדי הסיטואציה... להיות שם. תהיה מודע, תהיה ברגע, אבל אל תהיה... לצורך הדוגמה, היה לך איזה פאנץ' ולא צחקו, ויש לך שני אופציות, או ממש להתייחס לסיטואציה, עכשיו יש מקרים שאם זה פאנץ' מאוד חזק, שתמיד עובד, אולי שווה להתייחס לסיטואציה, כן. בונה, מה הולך איתכם? אתם בסדר? כן. כאילו, לצחוק על זה איכשהו. אבל בוא נגיד שזה לא הסיטואציה, אתה יכול פשוט להמשיך, לא קרה כלום. אתה יודע, כאילו זה לא היה פאנץ', שזה משהו ששמעתי את זה כעצה ממאוד מקצוענים. כאילו, לצורך הדוגמה יש לך סיפור מאוד ארוך. נגיד סיפור לא מאוד ארוך, 2-3 דקות, ויש בתוכו, סתם אני צורק, 15 פאנצ'ים. אוקיי. אז אם פאנץ' אחד לא תפס, תמשיך את הסיפור. כן. אתה יודע, לא קרה כלום. אסור לך ליפול לזה, ובגלל זה גם כאילו... אני מנסה לדבר את הטקסט שאני כותב נורא נורא מהר, כדי, כי אם אני עכשיו אתן לקהל כזה את השקט לצחוק והם לא יצחקו, זה מכניס אותי לבור. לא יודע איך זה אצל אחרים, אבל אותי זה מכניס לבור. אז אמרת משהו על לדבר מהר, אתה יודע, יש בזה עניין, שצריך באמת בסטנדאפ, זה משהו עניין של קצב, של הרבה, לדבר מהר הצירה. ואמרת מוקדם יותר בהתחלה על העניין הזה של אנחנו לא באמת תמיד יודעים איפה הפאנץ', אז זה הקושי,
כי אם אתה מדבר מהר בפאנץ', אתה מבין, פה האומנות, פה... נכון, לגמרי. זה קורה לכולנו. לגמרי, וגם הקהל לפעמים יכול להוציא אותך מאיזון, ברגע שהוא צוחק ממשפט שלא תכננת שהוא יצחוק ממנו. כן, כן. אתה יכול כאילו פתאום לאבד סט, אבל אני צריך עוד לצבור כאילו מטראז' כאילו של במות, אני מרגיש. היה לי איזה ערב שהרמתי, אני לא בטוח אם היית בו, אבל שהרגיש שהקהל היה על סמים קשים, אחי. אתה יודע על מה אני מדבר? באודנה? באודנה? כן, כן, אדם. לא, כאילו, צוחקים מדי, מוגזם, אחי, מוגזם. כן, היה... טוב, פלומנטין, באודנה. וזה היה קהל שרק עליתי, אני רואה את המקראים, וזה אמרתי, טוב, הכנתי קטעים, כנראה זה מיותר, לא כאילו, בואו נדבר. יאללה, בואו נחגוג. איזה קהל. אבל מה שמתי לב לקראת סוף הערב? יש בזה בעיה בעניין הזה. שאתה רואה, ממש שני שורות ראשונות נקראים, מאחורה אני רואה אנשים שבא להם למות, כי הם מחכים לקומדיה. כן, והם לא מבינים על מה הם לא מדברים כאילו. כאילו כן, כי זה אשכרה, זה היה קהל שצוחק כל כך מוגזם, שהם היוו כמו חסם גם. כאילו כל מי שמאחורים, ככה אני ראיתי, שמתי לב לזה בסוף הערב, שהקהל מאחורה, לא כזה נהנה, רק אלה שמקדימה. כן, תשמע, זה גם כזה, אתה לא יודע באמת אם הם צוחקים ממך, או שזה, זה לא נותן לך את ה... לא, סמים, אני אומר. כן, אוקיי. לא שבדקתי אותם, אבל השערה מאוד הגיונית. הבנתי, צחקו ממצב כפית, כאילו נמצאים חשובה ראשונה. כן, הם היו פשוט מה זה חמודים, הם עשו כזה, יאללה, נבוא, נפרגן, נהנה, שאני מאוד אוהב את הגישה. כן. אני מאוד אוהב. אבל אנחנו לא רוצים, אנחנו רוצים שיצחקו עם זה, באמת מצחיק. זה בדיוק, לסטנדאפיסטים, אנשים לא מבינים, אני לא יודע אם זה נובע, זה נובע ממקצועיות, זה נובע מ... לא, אל תשקר לי כאילו, אני לא צריך את זה, אני... יותר מזה, אתה יודע, היה לי ערב לא מזמן, שמחו הרבה כפיים דווקא ברגעים הלא טובים, לא רק לי, לכולם. ולפחות פעמיים בערב קהל שלא זה, קהל כאילו של דור הזה, הוא לא יודע מה זה במה, הוא כל היום במסכים, הוא חיכה שלו. כן, אז לפחות פעמיים שונות בערב הזה, פשוט צחקתי על הסיטואציה, בדרכים שונות גם של כאילו, למה אתם מוחאים כפיים? מסביר להם איך קומדיה עובד, איך פאנץ' עובד, סטאפ, ואז פאנץ', האם יש פרמיס? לא, כי אני שונא אחי, אני הגעתי למצב, פעם בהתחלה, אתה יודע, הם היו מוכרים לי כזה כפיים, כי אני מתרגש, ולא משנה מה הייתי כזה ממש, אני מדבר על הממש בהתחלה, אז כאילו, אתה יודע, סבבה, זה פתאום יש לך קצת זמן להתאפס. היום אני כבר לא שם, היום כאילו, אני יודע מה אני רוצה להגיד, לא, זה לא הזמן לכפיים, מה אתם, הבנתי שאתם רחמים עליי. כן, אני לא רוצה את הרחמים האלה, אין לי שום עניין ברחמים האלה. כן. אני אחרי זה אלך, אעבוד עם עצמי, אתאבד, מה שצריך. לא, כי כשאתה מספיק מנוסה, כי אני רחוק מאוד מלהיות סופר מנוסה, אבל אני מספיק מנוסה ללהבין, סבבה, לא הלך לי הכי טוב עכשיו, עוד רגע אתם תצחקו, אז כאילו למה, זה כפיים כאלה שמורסים בכלל את הפלואו. נכון. אתה מבין מה אני אומר? כן, כן. זה הכוונה, אז כפיים זה צריך להיות בסוף, הסטנדאפיסט צריך להרוויח את זה, אם אתם רוצים לתמוך בבן אדם צעיר, אני גם בעד, הכל בסדר, אבל... לא, יש תמיד זה, שאתה עולה בהתחלה וזה כאילו, אתה מתרגש סי וזה, אתה שוכח את הטקסט באמצע וזה, ואז כזה עושים לך כפיים, זה נחמד. אבל צריך לדעת הטקסט. טוב, זה אחד מהדברים שלמדתי בדרך הקשה. אסור לעלות עם רעיון. אני, תראה, אני כן רוצה להגיע לרמה שאני אהיה ראוי. לדבר הזה. ניסיתי לא מזמן. איפה אחי? אתה מתחיל גמגם. אם אתה לא צריך לדעת את הטקסט, זה בור רציני. יותר מזה, גם אם אתה יודע מה, אם אתה רוצה להיות אמיץ, ובוא נגיד שלב לפני לעלות עם רעיון, באמת תכתוב לך איזה משהו, ותשאיר בלנקים לפאנץ', אם אתה אמיץ. כן. אתה יודע שאתה סיכוי גדול מאוד שלא יהיה פאנץ' ואתה תתרסק, אבל, כן. אבל זה עדיף על... כן, אני אדבר איתם על... כן, לא משנה מה. כאילו... מה עם המצב במדינה, ואז אין לך מה להגיד על זה. כאילו... כן, לא, זה לא עובד. לא. אתה צריך פה
אולי סיפור, כן. אתה יודע, אתה חייב איזה משהו. לבוא עם מוכן, כאילו. גם משהו שהכי הכי בעייתי, לדעתי, יש כאלה שאין להם קצב. כשאני אומר אין להם קצב, הם לא מודעים שלא יודע מה, נגיד עבר 10-15 שניות, נו, איפה הפאנץ'? כאילו, אתה מבין מה אני אומר? קרה לי, כולם קורא לתמיד ביותר. אני מבין מה אתה אומר לגמרי, ואז כאילו, הם מתחילים לזוז באינוחות. כן. אני, אם אני מגיע לשלב הזה, פה חשוב הרבה מודעות. אני, ולא יודע מה, כי אולי לא סיפרתי טוב, או אלף ואחד דברים, אני, פה דווקא זה, אני משתמש בזה כזה, אני אשאר פונה לקהל. מבין? כן. שובר את זה פתאום ישר, ו... חשוב, חשוב גם, חשוב גם כאילו, להפעיל אותם, לא יודע שהם ירגישו חלק ממה, וזה, זה חשוב. כן, זה גם, האמת זה סגנונות, אני אישית מאוד אוהב את ה, לשתף את הקהל וזה, כי זה מרגיש לי שזה נותן להם הרבה ערנות והרבה שיתוף איתי. נכון, חמש מאית. זה גם מרגיש כמו שיחה ולא שאתה בא לעצות להם. בדיוק, כן. אבל יש מקרים, במיוחד שיש לך קהל, שהוא לא כזה מקשיב. אז כאילו, תבוא, תיתן את שלך, אתה יודע, כאילו... אם אתה רואה שהקהל לא... זה לא בא, או לא יודע. יש לך איזה ערב של שוטרים וזה, כאילו, תבוא לתת בראש ותלך. כן, בדיוק, בדיוק. טוב, יונתן, ככה, אני מרגיש ככה שאנחנו בהרגשות של קיפולים, גם השלפוחית שלי מאוד. כן, גם, משדרת קיפול. מה היית, איפה היית רוצה לראות את עצמך? אני בכוונה אלך רחוק, כי על אזור 4-5 שנים דיברת. איפה היית רוצה לראות את עצמך עוד 10 שנים? וואה. כן, שאלה קשה, תיקח את הזמן אפילו ככה, הנה, בכוונה נדבר ככה, חשוב על זה רגע. מה... שאתה רוצה, בכל פן, כן, אתה לא חייב להתמוד. כן, לא יודע, לא יודע אם סטנדאפ וזה, אבל גרתי בניו יורק, זה עיר מטורפת, הייתי שמח לחזור לשם. וואלה. כן, וגם להופיע באנגלית, וגם כאילו לפתח את ה... כאילו את מה שאני עושה חוץ מסטנדאפ היום, לעשות איזה רילוקיישן קטן ולחזור לארץ, כי אני לא באמת חושב שלחיות בחו"ל זאת אופציה. אבל להופיע באנגלית, כן, זה אחד מהדברים החשובים. אם אני מבין אותך נכון, אתה אומר אבל שאתה רוצה לחיות שם תקופה. לחיות שם תקופה ולהופיע שם תקופה, כן. ספציפית בקומדי סלר או איפה שכל ה... אתה יודע, תמיד הייתה לי את ההבנה הזאת, אולי זה איך שגידלו אותי או לא יודע למה, שאין מה לעשות, זאת הארץ שלנו. וכאילו, כן, וואלה אחי, הלוואי שיהיה לי את האומץ, כאילו אני מת, לא יודע מתי, לא יודע לשים את האצבע, אבל כן, וואי, איזה מדהים זה לחיות תקופה בארץ אחרת. אז זה באמת מדהים. זה באמת מדהים, כי אתה nobody, ואתה לא חי את החרדה המטורפת ואת הלחץ המטורף שיש פה בישראל, וזה נותן לך פרספקטיבה רחוקה על המדינה הזאת, וזה כן אחד הדברים שעיצבו אותי, והיו, לא יודע, היו אבן דרך מאוד מאוד גדולה בה. יש שם, האופי שלך משתנה, אני אומר את זה אפילו לרמה הזאת, מלא חסמים שיש לך פה לא רלוונטיים יותר, אני בסדר עם ההורים שלי, אני בסדר עם הזה, עם, כאילו עם הסביבה, אתה לבד בארץ זרה, נותן לך הרבה בתור בן אדם, אני מאחל לך. וואו, מדהים, וכמה זמן היית? הייתי כמעט שנה, גרתי ב-DC, כאילו, בוושינגטון DC, ואחרי זה גרתי בניו יורק. כן, זה היה תקופה מדהימה. טוב, מדהים, אז מאחל לך הרבה בהצלחה. תודה רבה שבאת. תודה אח שלי. תודה שהזמנת אותי, היה לי תענוג, באמת. סליחה שאכלנו לכם את הראש עם הדיבורים על סטנדאפ, פשוט חלק בלתי, לא יודע, הכי חשוב שיש לנו בחיים. אז כן, אני לא מצטער על כלום, בניגוד ליונתן, תתמודדו. והוא הולך מפה ואני ממשיך לחפור לכם לבד, מה אתם חושבים? לא, סתם, טוב, תודה אחי, היה פרק מדהים. אם אתם רוצים, לא יודע, דברים, אנשים שאני אביא, תגובות, עניינים, סאבסקרייב, לא יודע, כל הבולשיט הזה, וניפגש בפרק הבא. ניפגש בפרק הבא, יאללה ביי. מה אהבתם את הפרק? זה הזמן לעשות לייק וסאבסקרייב. אם אתם רוצים, תגידו לי מי תרצו שנערך בפעם הבאה.